טוב, ערב טוב, ברוכים הבאים לכנס בוגרים של הסמינר. שמעתי דווקא ברוך השם תגובות יפות מהסמינר. סמינר שלם, רק אישה אחת התלוננה, יצאתי בזול. קדמתי. אתה יודע, צריך ללמוד להיות פוליטיקאי, מה שאני. בסמינרים שלפני 12-13 שנה, היה אחד אוהב אותך, השאר כולם רוצים להרוג אותך. היום יצאנו בזול. בכל מקרה, אני לא חשבתי על נושא ספציפי לדבר, כי אני מעדיף לדבר על מה שאתם מעדיפים. כן? גלגול נשמות. או, לא, זה הרצאה, קודם כל, אמרתי לכם, יש אותה קודם כל יש אותה בוובסייט. אתה חייב לי זה. נכון, בסדר. קודם כל יש אותה בוובסייט. דבר שני, היא הרצאה של יותר משעתיים וחצי, זה 3 שעות הרצאה. וצריך מסך, וצריך ספיקרים, זה... בוובסייט יש את זה טוב. אתה יושב מול המחשב, אתה מרגיש שאתה בהרצאה, מה ההבדל? היום אני מעדיף לעשות פלו-אפ. מסתם האנשים פה השבוע קצת שמרו יותר מצוות, קצת הרבה, באו לשיעורי תורה, תפילין, מזוזון, לא יודע, כל מה שצריך לתקן, צריכים לתקן. אנחנו רואים בכלל מציאות עכשיו בעולם שהקדוש ברוך הוא, כמו שאמרתי בסמינר, מי שירצה או מי שלא ירצה, לא תהיה לו ברירה. כבר בנביא כתוב שיהיה מצב לפני שהמשיח יבוא, מה שנקרא, הקדוש ברוך הוא ישפיל גאים עד עפר. אין לאף אחד מצב רוח. אפילו העשירים הגדולים, שעדיין יש להם מסתם הרבה מיליונים בבנק, הם אומללים, מסתכלים על הפרצוף שלהם, הם אומללים. כל מקום שאני בא, כל בן אדם שאני רואה, פקידה, בן אדם, איש עסקים, בעל משרד, בעל חנות, עובדת בחנות, כולם אומללים, כולם מדוכאים. אתה לא רואה את השמחה שהיה לפני שנה, שנתיים, הלך. עכשיו, למה אחד שיש לו מיליונים בבנק אומלל? היה לו נגיד 10 מיליון, אז הוא ירד ל3 מיליון, אז הוא אומלל. הוא לא מסתכל מה יש לו, שמצבו מצוין. מסתכל כמה הוא הפסיד תוך 6 חודשים, כן? כמה שאדם יותר עשיר, הוא הפסיד יותר, אז הוא יותר אומלל מהעני. פשוט מאוד, וחז"ל כבר אומרים, יש כלל בעולם. יש לו מנה, רוצה 200. יש לו 200, רוצה 400. חוק בל יעבור. אין בזה חוכמות. יש לו 400, רוצה 800. אם ככה, מי סובל יותר? אחד שיש לו רק 200, הפסיכולוגיה שלו, העינוי הנפשי שלו, מתבסס על כמה? על חיסרון של 200. זה העינוי שלו. הוא יגיע ל-200, יש לו רווחה. לשבוע, ליומיים, תלוי בבן אדם. מיד מתחילה שוקה ל-400, כן? אבל ברגע שהוא הגיע ל-200, יש לו איזה הנחת רווחה של נגיד יום, יומיים, ככה, הוא רגוע. השגתי את המטרה. ואז היצר הרע מתחיל לנקר בו, אה? מה זה? אתה כזה אפס, תראה, החבר שלך מהבית ספר יש לו מיליארדים כבר. אתה יש לך 400? מה זה 400? תתעורר, תפסיק להיות נאיבי. אז עכשיו הוא מתחיל ללכת על ה-800, אז עכשיו הוא חסר לו 400, קודם היה חסר לו 200. להשיג 400 יותר קשה. וככה זה עובד. ועובדה, יש אנשים בעולם הזה, שנאמר שני חברים, אחד עשיר כקורח ואחד עני. בקושי גומר את החודש. יש עוד מקרים כאלה. היום כבר העשירים מעדיפים לא להיות חברים עם העניים. היום כבר בבתי ספר ההורים קובעים איזה ילד ישחק עם איזה ילד. שואלים אותם למה? למה אתם לא מסכימים שהבן שלכם ישחק עם הילד הזה? מה, הוא ילד מצוין? לא, listen, you know, we're not in the same circle. אנחנו לא באותו חוג חברים, ההורים. למה? כי אלה ככה ואלה אלה, אבא שלו לא עשיר. כן? ככה זה נהיה היום. בסוף הקדוש ברוך הוא יוריד את כולם לאותו לבל, לא יעזור כלום. גם אמרתי כבר, אני כבר מדבר על זה יותר משנתיים, על המצב הזה. כשאני התחלתי לדבר את זה, אז אמרו שאני משוגע. מי היה לו אומץ בשנת 2007, שבן אדם רק קנה אדמה ב-200,000, לא עבר שבוע, זה כבר שווה 300. בימים האלה, מי היה יכול לדבר שריל אסטייט יתמוטט ואנשים יהיו אומללים, וכל מי שיש לו בתים, הוא יום אחד פתאום יקום והוא לא יוכל לעשות כלום איתם. והבנקים ייקחו את הכל. כשהתחילו לבנות את כל הבניינים הגבוהים האלה במיאמי, בלס וגאס, אני אמרתי לאנשים, כל הבניינים האלה הם יגיעו לרבע, לשליש, יפסיק, הבנקים לא ייתנו להם כסף, הם לא יגמרו את זה. יש לי איזה ידיד בפלורידה שנכנס לריל אסטייט באותה תקופה.
אמרתי לו, אומר לי, אני עומד למכור בניין, אני במסע ומתן עם אלה, אני במסע ומתן עם אלה, בונים פה, יש פה התעוררות, מיימי מתפתחת. אמרתי לו, תשמע, הלוואי שזה אמת מה שאתה אומר, אבל אני אומר שכל מה שאתה עושה זה עסקי אוויר, כלום לא ייגמר. הכל יישאר ככה. עד היום הוא לא סגר עסקה אחת. כל שבוע, עוד שבוע. עוד שבוע, עוד שבועיים, כלום לא סגר, וגם לא יסגור, עכשיו בכלל אין על מה לדבר. הייתי בלס וגאס, פנה אליי איזה ישראלי יקר, הצליח בלס וגאס ב-7-8 שנים של הריל אסטייט, שהיה טוב מאוד, אז הוא הצליח מאוד, מה זה נקרא הצלחה? הוא הגיע לשמי, הוא מתקשר אליי, שמי, תחזור אליו. מה זה הצלחה? הוא הגיע לשווי נכסים של 8 מיליון דולר. לא רע, נכון? באמריקה, בסדר, סביר. בשביל אחד שרצה להתעשר. אז יש לו כבר עושר. יש לו בית של איזה 2.5 מיליון, יש לו איזה בניין, 2 או 3, אני לא זוכר בדיוק. פתאום, תוך חודש, חודשיים, out of nowhere, הוא לא יכול למכור כלום. עכשיו הוא אומר, שמע, אני חייב לבנק איזה 2 ומשהו. מה לעשות, הוא אומר. בקצב הזה אני אצטרך להתעקע פה עוד 10-15 שנה עד שאני אוכל למכור את זה. זה רק יהיה יותר גרוע, אני לא רואה שבאים קונים, כלום, אני מוריד ומוריד ומוריד, אף אחד לא בא. והמורגג'ים כבדים, משלם ריביות, זה המצב של כל אמריקה. אז אמרתי לו, תשמע, תקשר לבנק, תגיד לו, קחו הכל, עזבו אותי. הוא אמר שיש לו איזה בית שווה 200 אלף דולר, דירה בארץ, יש לו קצת כסף בצד, זהו. אמרתי לו, לך תתחיל בארץ מכלום, אין פה כבר עתיד במדינה הזאת. הלך הכסף. אז הוא כמובן, מה, הוא ישמע בקולי, הנה עברו מאז חודשים, אף אחד לא בא, אף אחד לא הולך, רק מחמיר המצב. כן? כל הבלוף הזה של אמריקה לאט לאט מתברר כולו. הנה, יצא לפני כמה שנים מכונית המר. כמה ביקשו על זה? 100 אלף דולר. לך עכשיו לאוקשן את אותו מכונית שנתיים אחרי, 7-8 אלף דולר, ואין קונים. הכל יפה מבחוץ, מבפנים הכל רקוב. כל האימפריה האמריקאית זה ריקבון אחד גדול, בלוף אחד גדול, הגיע הדיסקים. והקדוש ברוך הוא כבר אמר את כל הדברים האלה. אדום, מלכות אדום זה הכל כלפי חוץ, רומי, רומא, רוסיה, כל אלה, גרמניה, צרפת, זה הכל כלפי חוץ. גם פה כשאתה נכנס באמריקה למעלית, נגיד אתה עובד באיזה משרד, נכנס לך איזה גוי עמלקי. מה זה גוי עמלקי? גוי ממוצא אירופאי, לא משנה איזה אירופאי, צרפתי, גרמני, אייריש, ברידיש, אמריקאים זה כולם צאצאים של האירופאים, כן? איירישים והולנדים, מה זה ניו יורק? יורק זה אנגליה שם, כן? מה זה ניו אמסטרדם? הרי ניו יורק קראו לה פעם ניו אמסטרדם, זה אלה שבאו מאמסטרדם. כל האיטלקים פה, כל אלה הגויים שבאו מאירופה, הקימו את כל אמריקה, כן? בקיצור, אז אלה, אתה נכנס למעלית, How you doing? איזה חיוך. לא אומר שנייה, כמו רובוט, כאילו שהם לוחצים על כפתור ויוצא כזה חיוך מזויף, ונגמר. קשה לזייף כזה דבר. או שאתה סובל את הבן אדם ואתה מחייך אליו ואתה ממש ככה, יש לך תשוקה אליו, או שאתה, שלום, בוקר טוב, נגמר. מה זה כל הזיוף הזה? כשבאתי לאמריקה שנת 89, הלכתי בנורדן בוליברד פעם, בליטל נק. כל בן אדם שני היה עובר, הייתי הולך ברחוב, היה אומר לי, How you doing? How you doing? אמרתי, איזה מקום באתי, גן עדן, איזה אנשים נחמדים, כל מקום, אתה נכנס לחנות, How you doing, sir? How you doing? How you doing? ואחור בן 21, How you doing? How you doing? כל היום, היום כבר הפסיקו גם להם נמאס. ככה זה היה. סתם, בלוף אחד גדול, חיי שקר. רקנות, הכל רקני. עכשיו תראו, האמריקאים, כל העושר שלהם, מבוסס אך ורק על חומר. אין להם כלום בחיים, רק הנאה חומרית. מה זה אמריקאי? יש פעם היה שיר, Everybody working for the weekend. מכירים את השיר הזה? כשהייתי ילד, היה כזה שיר. באמריקה עובדים 5 ימים כמו חמורים בשביל ה-weekend, כשיוכלו ללכת לוויקיישן, לשחק גולף, ללכת לטאונהאוס. ברגע שלקחת להם את זה, אין להם ערך לחיים. מה הם עושים? לא, מוצאים את העצבים שלהם על היהודים. זה מה שהם עושים, מה חשבת? ההיסטוריה תמיד מוכיחה אותו דבר. שלקחת לגרמנים את האוכל ואת מקומות העבודה, הייתה שואה.
שהיהודים הצליחו ברוסיה והתחיל להיות מאומות ומהפוכות וככה, אחד הכניסו לבית סוהר, חלק ברחו מארץ להרצליה, מרוסיה, הרבה, הרי הרבה יהודים השתלטו על רוסיה, אתם יודעים, כל החברות נפט, זה הכל היה קומוניסטי, זה היה ב... כן, אז כל האוליגרכים האלה, רובם הם יהודים, הם עשו מיליארדים, 3 מיליארד, 5 מיליארד, 8 מיליארד, אז התחיל להיות בלגן, אז הרבה מהם לקחו את הכסף ברחו, אבל ויתרו על עשרות מיליארדים, יצאו עם איזה מיליארד שניים, מסכנים. כן, לא חשוב, בסדר, כן, אבל זה המציאות. בקיצור, הם, החיים שלהם מבוססים על החומר. עכשיו אנחנו בתור יהודים, אנחנו לצערנו מושפעים מהם. כל מדינת ישראל 60 שנה מהרגע שהקימו אותה, ביום שהקימו את מדינת ישראל החיים היו מאוד צנועים, מאוד מאוד פשוטים. אבא שלי סיפר שהוא היה ילד בתקופה של הבריטים בארץ, הוא נולד בטבריה והבריטים שלטו בארץ, הוא אומר, זוג נעליים אחד, 8 ילדים נעלו, מהאח הבכור לשני, לשלישי, לרביעי, וכל פעם שהיה נקרא, היו תופרים, לוקחים לסנדלר, תופר את זה עם חוטי חבל כאלה, אף אחד לא אכפת לו שזה לא יפה, ושזה קרוע מימין, קרוע משמאל, ולבישו על זה טלאי, ומה היו עושים כשזה לא היה מתאים? היו גוזרים את הקדימה, גוזרים שהאצבעות ייצאו. זה מה שהיה, מה? זה היה לפני שתי דורות. שתי דורות. וכולם היו מאושרים. בביוגרפיה של הרב עובדיה, סופר שהם היו, נגיד, אני לא יודע כמה הם, 9 וחש, 10, 12 נפשות, בחדר אחד. איך הבתים של פעם היו? חדר אחד גדול. המיטות היו מסודרות ככה מסביב. זה היה, שולחן וכיסאות באמצע, שירותים בדרך כלל זה היה מחוץ לבית. ומה היו עושים? הוא היה רוצה ללמוד תורה, ילדה רצה בחדר, הילד השני, שניים הולכים מכות, אתם יודעים מה זה ילדים. עכשיו עושים ספונג'ה, מנקים את הרצפה, הוא היה עומד על כיסא באמצע החדר, ככה, שעות עובד ולובד, למה? כשלא ידרוך, שוטפים, וכולם היו מאושרים, היה עושר לאנשים, לא היה כלום, בקושי היה אוכל, היו הולכים עם תלושים לקבל שק קמח, טיפ-טיפה אוכל היו מקבלים, הולכים קצת, אוספים מהשוק על הרצפה, קצת מלפפונים, חותכים את הרקוב, ככה היו חיים. ומה היה? בתי כנסת, סליחות, כיפור, שבת זה שבת. ככה היה לפני 60 שנה. ולאט לאט נהיינו דומים לגויים, אמריקה, צרפת, אירופה. היום אתה בא לישראל, אם לא יגידו לך שזה ישראל ואתה לא מבין עברית, אתה בכלל לא תחלום שזה ישראל. מה נראה שם כישראל? נראה מדינה אירופאית לכל דבר, קניונים, 50 קניונים פתחו, הכל שם כמו באמריקה, חיקוי, כל דבר made in America בשבילם זה כמוצא שלל רב. אז כיוון שנהיינו דומים להם ומחכים אותם בתספורות, בבגדים, נהיינו כמותם, נהיה לנו נפש בהמית כמותם. היום כבר אין הבדל לצערנו בין ישראלי שאין לו אלוה, שאין לו שום אמונה, לבין גוי שחי חיים גם כן חופשיים, אין שום הבדל במנטליות שלהם. אין הבדל. זה עובד בכיפור, זה עובד בכיפור. זה עובד בשבת, זה עובד בשבת. אין לו שום איסורי מצפון, זה אוכל מה שבא לו, זה אוכל מה שבא לו. כגויים גמורים, היום כבר תראה על השמות שלהם. תום, מתיו, כל מיני שמות מוזרים. אתה שומע שמות של ישראלים, אתה לא מבין. מוצי. איפה זה בא כל זה? בקיצור, אם הולכים שתי דורות אחורה ורואים כמה נפלנו, לאיזה תאום נפלנו, לא יודעים איפה להתחבא מהבושה. אבל אתם יודעים מה החלק הכי גרוע? שיש אנשים שרואים את זה ואפילו לא רואים שהידרדרנו, הפוך. למה? התקדמנו, מה אתה מדבר? התקדמנו, נהיינו כמו בהמות. הילדים בארץ לא יודעים מה זה שמע ישראל. אתה בא לילד ישראלי היום ברמת אביב, ברמת השרון, אני יודע איפה, בתל אביב, איפה שאתה רוצה, ראשון לציון, זה. ילד, מה זה שולחן ערוך? חושב איזה כמה שניות, לא יודע. ואלה שמנסים בכל זאת, מה אומרים? ספר בישול? מה הוא יגיד? שאלו בארץ סקר, עם מצלמת וידאו, מי זה רבי עקיבא? אחד אמר, משהו ל"ג בעומר, לא? אחד אמר, איזה אחד, רב אחד, שהיה לפני 200 שנה, לא? כל אחד אמר משהו אחר, אחד לא ידע מי זה רבי עקיבא, היהודי הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל, אף אחד מהילדים בארץ לא יודע מי זה, מסכנים. חיים בחושך כזה, כלום, שום דבר. תפילין, חלק מהם יש להם תפילין לבר מצווה,
השאר מסכנים, יש כאלה שכבר לא עושים בר מצווה, מסכנים. שלא לדבר לאן לוקחים אותם, כן? מתנה לבר מצווה. אמריקה. כן, לא, אמסטרדם שם, יש מקום מיוחד. טור מיוחד, לוקחים את הילדים שלהם לשם. המבין יבין. בקיצור, כאשר הידרדרנו, כאשר עבדנו, עבדנו, זהו זה. עכשיו, זה החלק הנגטיבי. מה החלק החיובי? מתוך החושך הגדול הזה, מתוך החושך הגדול הזה, יצאו לך עשרות אלפים, אם לא מאות אלפים, של אנשים שהיו במדרגה הזאת, שלא יודעים כלום, כלום ממש לא יודעים, והתחילו להקים את היהדות מחדש, מאפס. ורואים שהקדוש ברוך הוא עזר לנו מעל ומעבר. סייעתא דשמיא כזאת ב-20 שנה האחרונות, כל בלוק בית כנסת פתאום, מקוואות, ישיבות התמלאו. אז הכל היה יפה מאוד. והנה, כאשר היה נראה שאנחנו כבר בדרך אל האי המובטח, בא המשבר הכלכלי הזה, בתוך פחות משנה גמר את הכל. לא הרבה יודעים, לא רוב האנשים יודעים להסתכל כמה צעדים קדימה. כשאתה משחק שח עם בן אדם, שחמט, מי שחקן יותר טוב? זה שיכול לצפות יותר צעדים קדימה בזיכרון, הוא מנצח בדרך כלל. הוא יודע, אני אזיז פה, אז הוא יזיז ככה, ואחר כך אני אעשה ככה, אז הוא יזיז ככה. הוא חושב את כל המהלכים בראש, ואז הוא יודע בסוף שהוא יעשה ככה, ואז אני אתקיף אותו מפה, ונגמר. השני חושב 5 מהלכים קדימה. זה חושב 7 מהלכים קדימה, הוא תמיד ינצח. במציאות של העולם לא כולם רואים, גם היום דתיים, לא כולם רואים לאן פנינו מועדות. יש היום מצב נורא והיום, ממש מצב חירום. חירום כזה לא היה. מה הפירוש? נו, 20 שנה בנו ישיבות, יש עשרות אלפי בחורים יושבים לומדים תורה, הקימו בתי כנסת, עשו כל מיני פעילות לתשובה בארץ, מוסדות, ארגונים, ערכים, כל מה, שופר, מה שאתה רק רוצה, כן? יש תשתית להציל את כל עם ישראל. בא המשבר הכלכלי, כולם פושטים רגל. כולם פושטים רגל. אין כסף לאף ישיבה עכשיו. לא מקבלים הרבנים כבר 10 חודשים משכורות. יש לך רב עם 10 ילדים בבית, בוואן בדרום, בארץ, כבר 10 חודשים אין משכורת, רעבים ללחם. לא יכולים להדליק מנורה בסלון, אין כסף לחשמל. ככה המציאות עכשיו של עשרות אלפי אנשים בארץ. זה אני מדבר צדיקים. אלה שלומדים כל היום תורה. יש כאלה שהם במצב הזה והם גם רשעים, מסכנים. אין להם לא עולם הזה, לא עולם הבא. קרח מפה ומפה. מילא אלה עכשיו אנחנו הולכים לתקופה של סבל, מה שנקרא טירונות בעל כורחנו. שברוך הוא יוריד אותנו להיות ענבים, שפלים, שפל ברך ושפל קומה. יחזיר אותנו לימי צנע של פעם. לא רק אותנו, גם הגויים. יהיה כזה מצב בעולם שהקדוש ברוך הוא יביא כל בן אדם להכרה, אין עוד מלבדו. הכל הבל הבלים, חולצה כזאת, עניבה כזאת, שעון כזה, מעיל אור כזה, שפינג, מנחם את עצמו בכל מיני דברים חומריים, לא יעזור כלום, אף אחד לא יהיה לו בזה טעם. תגידו, אם מדינה היא במשבר כלכלי וחס וחלילה מלחמה וטרור, ויש אחד עשיר, הוא נהנה לנסוע במרצדס? אין לו בזה שום הנאה, מה? אחים שלו מתים לידו, כל רגע פיגוע, כל רגע עוד חברה קורסת, כל שנייה עוד בעיה, עוד טילים ירו היום. מכל הכיוונים, תחשבו. מצפון, חיזבאללה, סוריה. בתוך המדינה, מאות אלפי טרוריסטים שהביאו פרס ורבין היקרים, הכינו לנו מדינת טרור בתוך ישראל. נתנו להם נשק, הביאו להם הכל, משרדים, בנו להם הכל, ונותנים להם משכורות גם. שיבנו תשתית כדי לחסל אותנו. ככה זה שאין דעת תורה. לא שהם עשו את זה במזיד. אני לא מאשים אותם בבגידה. נכון שבמדינה אחרת כבר מזמן היו תולים אותם, בכל מדינה אחרת. אבל ודאי אין לי ספק שהם עשו את זה בתום לב. יש איזה מישהו שטוען שהם מכרו את המדינה בכסף. שהם ידעו שככה יהיה. הרי הם יודעים עם מי הם מתעסקים, לא מטומטמים. הרוצחים הכי גדולים שהיו בתוניס, הביאו אותם, זה 400 רבי מרצחים, הביאו אותם לתוך המדינה ונתנו להם נשקים. אבל הם קיבלו באמריקאים הרבה כסף. שכח ושתוק, קח 50 מיליון דולר, תגיד איפה לשים לך את זה, שב בשקט. אנחנו לא יודעים, הרי פוליטיקה זה דבר מכוער, כולם יודעים. בין בזה אצל החילונים, בין בזה אצל הדתיים. זה חיור אחד גדול. אני מכיר איזה תלמיד חכם, בבחירות שש"ס קפצו ל-17 מנדטים. היה להם איזה 6 מנדטים, בגלל כל המאומה שהיה עם דרי ועשה איזה קלטת,
השפיע על הרבה מהעם, 17 מנדטים. אז לא ידעו את מי להכניס לכנסת. הם לא התכוננו ל-17, חשבו מ-6 נעלה ל-8. אז הכינו עוד 2 באיקון. פתאום היו צריכים להכניס עוד 10 ואין להם אנשים. התחילו ללכת לישיבות של הבעלי תשובה, אם זה נתיבות עולם, אם זה הרב אלבז, אורח חיים. באו לרבנים, מי הכי מבריק פה? מי יש לו ניסיון להתמודד עם חילונים, אתה יודע, במציאות של העבר שלהם, או אנשי עסקים, או אנשים שהם בוגרי צבא, קצינים, מפקדים, בעלי תשובה, ושיכולו להיכנס לכנסת, יהיה להם וולבו, מזכורת, יהיו שרים, יהיו עוזרי שרים. אז אנשים כמובן היו מאות כאלה, וכולם חיכו רק שיבחרו, או, סוף סוף נצא מהדוחק הכלכלי. מכל אלה שהלכו אליהם, יש אחד שאני מכיר אותו אישית, שהלכו אליו נציג, והוא אמר להם, זה הבושה הכי גדולה שהייתה לי בחיים, שמציעים לי כזה דבר. ממש אילבון. כל השאר קפצו, בשביל הכסף מוכנים לשבת איפה שרק תושיב אותם. אבל הוא אמר להם, זה בושה הכי גדולה, שאתם רואים שאני יושב כל היום, לומד 15-20 שעות תורה ביום, להוציא אותי מפה ולהושיב אותי שם עם הליצנים, לשמוע את הבדיחות שלהם, את הכללות שלהם, את כל הניבול פה שלהם. זה מה שאתם מציעים לי כזה דבר? והבן אדם הזה, מאז ועד היום, כמה זמן? עברו יותר מ-10 שנים, יותר, 12 שנה, לא יודע. הוא גדל מאוד, נהיה ענק בתורה. משהו מביל, באמת, משהו מביל. חי כמו באגדות. איך כתוב בספרים שלפני 1,000 שנה? כמה כאלה יש בעולם? אין הרבה כאלה. ואמר שבחורה, אומר בואי נעזה, סוף סוף יש 100%, בלי פוליטיקה, בלי נגיעות עצמית, כבוד, כסף, נוח לי, משתלם לי, איפה כדאי לי, אין את זה. זה היהודי האמיתי, כמה כאלה יש. אני אספר לכם סיפור שהיה פעם, היה אחד בווילנה, קראו לו הרב קריימר. אשכנזי, רב אשכנזי, הציעו לו להיות הרב של וילנה, שלחו לו מברק. שהרב שם או שהתפטר או שנפטר, לא זוכר, תבוא להחליף את הרב בבקשה. שלח להם תשובה, אני מוכן לבוא רק בתנאי אחד. מהו? שאתם מבטיחים לי לא לתת לי משכורת. נשמע טוב, לא? ברוך אתה, אדוני, הכל נהיה בדברו. אם אתם מבטיחים לי שום גינוני כבוד, שום משכורת, אני מוכן לבוא. אז האלו אמרו, הרווחנו משני הכיוונים, גם כזה צדיק תלמיד חכם וגם לא יעלה לנו כלום. מיד שלחו לו, בבקשה, אין שום בעיה, תבוא. הגיע, נו, אז איך הוא יתפרנס? מה, חרדי לא צריך להתפרנס? גם צריך להתפרנס. אז מה יעשה? הרי הוא רב, אין לו רגע מנוחה, כל רגע מטרידים אותו, טלפונים. כן, בזמנם לא היה אימיילים וזה, אז כל היום היה, לא היה גם טלפונים. מדברים איתכם לפני 100 שנה הסיפור הזה. אז מה היה? כל רגע שליח בא, הבעל, האישה, הבן, השכן, דופקים בדלת, כבוד הרב, בעיה כזאת, הוא חולה, אלה רוצים להתגרש, אלה רוצים להתחתן, שידוך בין זה לזה, בעיה ככה, בית כנסת, רוצים לאסוף צדקה, רוצים זה, כל אחד והבעיות שלו. בקיצור, הוא היה לו קצת כסף באותה תקופה, ממש קצת, הוא אמר לאשתו, אני רוצה שתפתחי מקולת, אתם יודעים מה זה המקולת אז, מטר על מטר, כמה מצרכים בסיסיים, לחם, חלב, זהו. תפתחי מקולת ונחיה מהמקולת. השם יעזור, פרנסה, זה ההשתדלות שלנו. האדם צריך לעשות קצת השתדלות לפרנסה, קצת, לא הרבה, קצת. לפעמים הרבה גורע, גורם לאדם להפסיד. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה כוחי ועוצם ידי, אתה הבוס של עצמך, אתה הבוס של הכסף, אתה הבוס של העולם, אוקיי, תעשה אתה הכל לבד. אבל אם אתה עושה 10% ואומר, השם, תעזור לי, אני 10% עשיתי, זהו. השקעתי, שמתי את הכסף פה, קניתי קצת סחורה, שמתי בשוק, משהו. בקיצור, הרב הזה, קריימר, הגיעו לעיר, אשתו פתחה מקולת. אחרי 3 חודשים הוא שם לב שפתאום נהיה לו רווח כלכלי. יין על השולחן, פירות, איפה היה לו במקום הקודם כזה רווח? הוא שואל את אשתו, איך יש לנו ככה פתאום כסף לזה, חליפה חדשה, ואיפה זה כל זה? אז היא אומרת לו, מהמקולת. אומר לה, מה, מקולת כזאת קטנה, ופתאום אנחנו, שם היה לנו מקולת יותר גדולה מזאת, ולא היה לנו כזה רווח. היא אומרת לו, אשתו, תראה, יש כאן כמה מקולות בעיר כבר.
והקהילה מאוד מעריכה אותך, שראו שאתה צדיק אמיתי, שלא באת בשביל הכסף. אז איך יחזירו לך? לבוא לתת לך נדבות, אתה לא תסכים. אז רוצים לתת לך בעקיפין, שלא תתבייש, שלא יהיה נעימות. אז כולם באים לקנות אצלנו, זה מה שקורה. עכשיו, מה הייתם אומרים? אם אתם הייתם במקום הרב, מה הייתם אומרים לאישה? שתבח שמו, לעולם לא זנחת את אוהביך, אתה דורג לכל אחד, יש צדק בעולם, איזה השגחה, לא? לא היית מרגיש טוב? תראה, הייתי צדיק, לא רציתי כסף, הסתפקתי בכלום, הקדוש ברוך הוא נתן לי פי שלוש ממקום אחר. ככה בן אדם היה מרגיש. מה אמר לה הרב קריימר? תשמעי טוב, עכשיו בואי נשב ונעשה על דף ונייר חשבון כמה עולה לנו לחיות בשבוע, כל ההוצאות. אז יושבים חשבון, נגיד שיצא דוגמה $600 לשבוע, נגיד, כן? אמר לה, אוקיי, עכשיו תשמעי טוב, את פותחת את המקולת ביום ראשון בבוקר, מהרגע שהגענו לסכום השבועי שאנחנו צריכים, את נועלת את הגייט, את השער, ואת שמה שלט, המקולת תיפתח חזרה ביום ראשון. אומרת לו, למה? מה, יש עונש לחסוך קצת כסף? קצת להתעשר קצת? מה יש בזה עבירה? אז הוא אמר לה, לא, זה השגת גבול. אומרת לו, למה? הוא אומר, את לא מבינה. עד שבאנו לפה, כל מקולת ומקולת, היה להם פרנסה ברווח. עכשיו שאנחנו באנו, אנחנו לוקחים להם את הפרנסה. אז אנחנו צריכים מה שצריכים, נכון? זה מה שאנחנו צריכים? תסגרי. יום ראשון גמרנו, יום שני גמרנו, יום שלישי גמרנו, תסגרי, תפתחי יום ראשון. ככה הם עשו. סגרה את המקולת, וככה הוא חי, הבן אדם הזה. נו, תראו מה זה. סך הכל 100 שנה עברו מהסיפור הזה. ככה היו האנשים של פעם. לעומת זאת, בדור של הבן איש חי, זה גם כן היה 100 שנה. איזה רב אחד בבגדד היה הולך בשבת לבית הכנסת. מה הוא שומע? כמה פרחחים באחד הבתים בבק יארד משחקים ששבש בשבת על כסף. משחקים ששבש, עיראקים, במקום לבוא לבית הכנסת, שיושבים משחקים ששבש. הרב ככה בערה בו חמתו, נכנס ככה מעל הדלת האחורית, האלה ראו את הרב של הבית הכנסת, של אחד הרבנים של בגדד, כאילו ראו את מלאך המוות. וואו, כבוד הרב, איזה בושות, מחילה, מה זה, חצופים, נוגעים בכסף בשבת, מוקצה וזה, וואו, איזה בושות היה להם אלה. אז מרוב הבושה, קמו, התחילו לנשק לו את היד, סלח לנו, מחילה, אז היה רימה של כסף על השולחן. אמרו, כבוד הרב, אנחנו לא רוצים לגעת בכסף הזה, כך הכל לצדקה. קח, תן את זה לעניים. אספו את כל הכסף לשקית, אמר, אני אבוא היום בלילה, אני אקח את זה, אתן את זה לעניים. לעניים, לא לעניים, ניקח את זה. אחרי חודש, בהתחלה הוא ראה אותם קצת באים לבית הכנסת, אחרי חודש הוא קלט, עוד פעם הם התחילו להיעלם, הפרצופים האלה. אמר, כנראה הם חזרו לששבש. אני אעבור דרך הבית שלהם, נראה אם הם משחקים. עבר משם, עוד פעם שומע קוביות. נכנס עוד פעם עם כל השור שלו, מה חוצפה ורשעים. מה עשו לו הפעם? קמו, זרקו עליו כיסאות, נעליים, אגרופים, מושכים לו בזקן, סקפות, רצו ככה, בום, בועטים בו. הוא רץ ככה ברחובות בגדד בשבת, ואלה הפרחחים רצים ובועטים בו. כזו בושה? איפה היה כזה דבר? אז הוא ממסכן חבול, אבל וחפוי ראש, הוא בא לבן איש חייל. להגיד לו, איך הביאו לי כזה ביזיון משמיים? באתי לעשות מצווה, להגיד להם שיפסיקו לשחק על כסף בשבת. אז אמר לו הבן איש חי, הפעם הראשונה עברת, לא ידעת שתקבל כסף. בער בתוכך שיהודים במקום לבוא בשבת, לשמוע קריאת התורה, לשמוע דברי תורה, לשמוע תפילה, יושבים משחקים שש בשל כסף. כיוון שבער בך, והיית קנאי להשם, נכנסת ואף אחד לא אוהב לבוא ולצוק על אנשים שיקסו עליו, אבל עשית את זה לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא גם זימן לך שיצא לך מזה רווח. הפעם השנייה, כל הסיבה שהלכת זה בשביל הכסף, כי ידעת שכבר אם תתפוס אותם, עוד פעם תיקח להם את הכסף. כיוון שבאת על דעת לקחת את הכסף, לא קיבלת את הכסף, קיבלת יריקות וביתות. זה מה שהגיע לך. זה החיים של הבן אדם.
יש ככה שני סוגי דתיים, דתיים בשביל האמת ודתיים בשביל הרווח. כן, זה האמת, מה? רואים את זה כל הזמן. רואים לפעמים דתיות. בושה וחרפה שהן קוראות לעצמן דתיות. בושה וחרפה. איזה חוסר צניעות, בגדים צמודים, חצאית קצרה, שלא לדבר על 5,000 דולר פאה וכל הדברים האלה. וזאת היא בתור דתייה, ועוד לפעמים אמא לילדים, היא הולכת ברחוב, כל הפרחרים מסתכלים, היא יודע מה הם חושבים עליה. והיא מסכנה, יש לה כמה עבירות חמורות. אחד, זה הורס לה את הברכה בנישואים, זה א', ב', זה הורס לה את העתיד של הילדים שלה, תראו איזה הפסד מטיפשות. ג', כל הרהור של כל בחור יהודי או גוי שמסתכל עליה, הכל היא נענשת, על כל אחד ואחד, אם זה 100, 200, 500 או 1,000. וד', שזה החמור מכולם, זה חילול השם. כי מה אומרים החילונים? אלו הדתיות? אשתי יותר צנועה ממנה, עזוב אותך, שטויות הכל. ועובדה, כל מקום שאני הולך, אני שומע את החילונים, אומרים את הדברים האלה. נכון שהרבה החילוני הממוצע, הוא מחפש כל הזמן תירוצים להרגיע את המצפון שלו, זה כולם יודעים, גם הם יודעים. אבל איך אומרים בגמרא, אין עשן בלי אש. אין עשן בלי אש. בכל שקר יש גרעין מן האמת. לא ממציאים על בן אדם עלילה מאפס לגמרי. פתאום בנו עליו סיפור. אין כזה דבר. תפסו אותו חצי גונב, הלבישו עליו שוט של בנק. תפסו אותו גונב $2. משהו היה איתו. אם לא, לא היו מלבישים עליו כלום. אין כזה דבר שילבישו על בן אדם איזה עבירה עם אישה אם לא היה ולא נברא כלום. יש כזה דבר, לא צריך להגזים, זה נדיר ביותר אבל. בדרך כלל, כל סיפור יש לו איזה בסיס. איך אומרים, אין עשן בלי אש. זה המציאות של הבן אדם. חסיד אחד בא אל הרב, אומר לו, הרב, המשפחה גדלה, אין כבר אוכל. כמה שחיים בדוחק, אין לנו מספיק. אז מה לעשות, לצאת לעבוד? לעזוב את הישיבה? אז הרב אומר לו, חס ושלום, למה לעזוב את הישיבה? מה, לקדוש ברוך הוא יש מגבלה להכיל אותך פה בתוך הישיבה? אין לו מגבלה. תמשיך לעבוד, תמשיך ללמוד. אבל הוא אומר, אבל צריך אולי קצת יותר השתדלות. אני לא ברמה כזאת לשבת ללמוד, כי אני כל הזמן מודאג מה יהיה, אין לי כסף לאוכל, לשכר דירה. אומר לו הרב, אוקיי, אם אתה לא מרגיש ביטחון, אז תלך לשוק מחר. תראו, זה דבר מדהים. סיפור שהיה אמיתי. הוא אומר לו, תלך לשוק מחר, העסקה הראשונה שמציעים לך, תיקח. אל תשאל שום שאלות. עכשיו, הוא יוצא מהרב, הוא חושב לעצמו, איזה עסקה אני יכול לעשות? אין לי דולר. אני לא יכול לקנות סחורות, ללכת לשוק, ואני לא יכול לקנות מהשוק. אבל הרב אמר, לך לשוק, עסקה ראשונה שיוצאת, אני את ההשתדלות שלי, מה עושה? הולך לשוק. לא אכפת לי, אני אלך כמה שעות, אסתובב סתם ויחזור הביתה. קיימתי דברי הרב. הוא מגיע לשוק, כולם עומדים שם עם הבסטות שלהם. מה הוא רואה פתאום? הוא רואה פתאום איזה עשיר אחד בא אליו, אומר לו, היי, מה אתה עושה פה, אתה בשוק? מה אתה מוכר? מה אתה קונה? אומר לו, אני לא קונה ולא מוכר. אומר, אז למה אתה עומד פה? ראיתי אותך כבר מזמן, ועכשיו אני רואה שאתה עוד פה. הוא אומר לו, תשמע, אני מחפש הזדמנות שאולי אני בכל זאת יוכל לקנות משהו. אז הוא אומר לו, תשמע, יש לי בשבילך עסקה שאתה לא יכול לסרב לה. הוא רואה שהוא דתי, חרדי, והוא חפיפני כזה. אז הוא אומר לו, אני מוכן למכור לך את העולם הבא שלי בשביל דולר. דולר יש לך? הוא אמר, דולר? לקנות את העולם הבא שלו? יש לו בטוח מצוות לעשיר הזה, נתן קצת תרומות, משהו. אמר לו, אני ארגן דולר, אל תדאג. רץ, הלך לפה, לקח מהו קווטר, מזה קווטר, ארגן לו דולר, בא אליו, אומר לו, הנה, קיית קף, קנה את העולם הבא שלו. זהו, אמר, מה אכפת לי, עשיתי עסקה, גם זה משהו. הוא בא הביתה, השיר הזה, מתרברב לאשתו, איזה פרייר תפסתי בשוק, איזה טיפש, הלך, הביא לי דולר, אסף, אמרתי לו, בחרתי לו אוויר. כל העוונות שלו. אז היא אומרת לו, מה עשית? על מה הוא נתן לך דולר? אז הוא אמר, אני אמרתי לו, בוא תקנה את העולם הבא שלי, הטיפש הזה הלך, הביא דולר. דולר, $10, לא משנה, כן? האישה התחילה לצרוח.
מה? טומטם שכמוך, מכרת בעשיו, זה עשיו בגרסה החדשה, מכרת חיי נצח בנזיד עדשים, התחילה לצעוק, גדף אותו, רוץ מהר תמצא את היהודי הזה, מהר תקנה את זה ממנו חזרה. אומר לה, טוב, טוב, תירגעי, פתאום הוא הבין, לא כל כך צחוק, מה הרוויח? דולר, עכשיו הוא אולי הפסיד את העולם הבא שלו, אולי, על האולי הזה כבר לא משתלם, כן? רץ, שואל שאלות וזה, הלך, חיפש בישיבות, הגיע לכולל. מה רואה? רואה את הבחור הזה יושב לומד שם. בא אליו, אומר לו, אחי, אני התלוצצתי איתך, קח את הדולר, קל לי קו שאתה מוכר לי חזרה את העולם הבא שלי. הוא אומר לו, מה, אתה מטומטם? אני אמכור לך את העולם הבא שקניתי ממך בדולר, אתה מטומטם, אני לא. טוב, כמה אתה רוצה? מיליון דולר, אומר לו. מה? משוגע, וזה צועקות, חוזר הביתה, אומר לה, רוצה מיליון דולר, האישה לא מוותרת, מגיע לך, טיפש, יש לך כסף, לך תיתן לו. כל היום מתווכחים, ככה, שבוע, שבועיים, שלוש, בסוף, חזר אליו, אומר לו, תעשה קצת הנחה, עשה טובה. בסוף הספשרו ביניהם, נתן לו איזה סכום רציני, להברך הזה כל החיים שלו לא היה צריך לעבוד. יש אחד במונסי, השגחה של השם, יש אחד במונסי, אותו מעשה, גם אברך, התחתן, אין לו דולר, מה הוא יודע? חסיד, קושי אנגלית הם מדברים, החסידים. כשהם רוצים ללכת, נגיד, למוטור ויקל, הם צריכים לבוא עם האישה שהיא תדבר, הם לא יודעים לדבר, הם כל היום רק לומדים תורה, לא מעניין אותם כלום. לא יודע אוטובוס, לא יודע כלום. בלי אשתו הוא לא יכול שני צעדים לצאת ממונסי, או ממונרו, לא משנה, כן? בקיצור, אז החסיד הזה, היה לו קצת מתנות מהחתונה, קצת ממש סכום מגוחך, 10-15 אלף דולר, הצטבר לו מכל המתנות של החתונה. בא אליו איזה איש נדלן, נוחל, אמר זה צייד קל, הטיפש הזה, מה הוא בשנייה יחתום לי על הניירות, אומר לו, תשמע, יש לי בשבילך אדמות, לא יודע, 50-60 אקר באפסטייט ניו יורק, כמה? 15 אלף דולר. הוא אומר לו, איך יכול להיות? פה עקר אחד במונסי עולה חצי מיליון דולר, שם 50 עקר ב-15 אלף דולר. הוא אומר לו, כן, בוא, אני אראה לך אפילו את האדמות האלה, תראה. לקח אותו שם לאפסטייט, אומר לו, בוא, תשים לב, מפה נוסעים, מקיפים. הוא אומר לו, כל זה שלך, אמר לו, ערים, עצים, גבעות. החסיד הזה אמר, מה יש פה בכלל להתווכח בכלל? זה too good to believe. הוא אומר לו, בסדר. הלכו, הביאו, עשו קלוזינג, קנה ממנו את האדמות. אחר כך הוא בא לחברים שלו, וזה, אתם יודעים, לא כל אחד בא מספר את הסודות שלו, הוא סיפר לחבר שלו מה הוא עשה. אומר לו, החבר שלו מטומטם, אין שם סוער, אתה יודע כמה יעלה לך לנקות את העצים, לנקות את הסלעים, ליישר שם את האדמה, להביא לשם צינורות מהעירייה, מה, יעלה לך מיליונים של דולרים, זה לא שווה גרוש, כלום, מה אתה חושב, אתה... האחרים אם רצו זה לא חשבו על זה. המסכן הזה נפל בפח, תחיל לפקוט לקרש ברחו, אמר לו, ריבונו של עולם, טעיתי, מה אני מבין, עשיתי השתדלות, לא יודע מה אני אעשה. ככה עברו כמה חודשים, פתאום הוא מקבל יום אחד טלפון, מעשה שהיה, בן אדם הזה גר שלושה בלוקים ממני, הוא מקבל טלפון, you are Mr. such and such, הוא אומר לו, yes, we are interested to buy your property. איזה אמריקאי ככה וזה. מי אתה וזה? אומר, הפעם אני כבר לא אעשה שטויות. אומר לו, אוקיי, חכה רגע, אני אתן לך לדבר עם הרפרזנטטיב שלו. הביא איזה מישהו, התחיל לדבר וזה. אומר לו, זכית בלוטו. יש שם ליד קמפ של קרוונים. אנשים באים, מחברים את הקרוונים וטוענים את זה כל הלילה, וישנים שם כל הלילה, ומשלמים שם פארקינג ליומיים, שלושה נחים שם, מסעיות, זה, וזה לא מספיק להם המקום, הם רוצים להרחיב את כל האזור. שילמו לו עשרות מיליוני דולרים על האדמה. ריבונו של עולם. זה מה שנקרא, לפעמים הקדוש ברוך הוא משפיל גאים עד הארץ, לפעמים מגביה שפלים עד מרום. שומעים? יש הרבה מקרים, הנה יש מעשייה אחת. אחד היה קפצן יהודי, זה היה לפני 100 ומשהו שנים.
היה איזה קיסר, קראו לו יוזף, יוזף לקיסר, הוא היה קיסר גרמני שלהבדיל אוהב יהודים. אוהב יהודים. אז אומרים לו, אומרים לו לקיסר, היועצים שלו, למה אתה מעצבן אותנו? אתה, לא רק שאתה אוהב יהודי, ויש לך את החבר ההומלס הזה, היהודי, כל פעם הוא בא לפה, אתה נותן לו אוכל, צדקה, מה זה פה? אתה מבייש אותנו, אתה המלך וזה. אבל הוא לא היה אכפת לו, למה הוא ראה שהיהודי הזה חכם גדול, הוא יודע הרבה תורה, והוא מלמד אותו דברים מהתורה, והגויים נדלקים מהר כשהם שומעים דברי תורה. אין להם הרי יצר הרע נגד. אז מיד הם נדלקים כמו לפיד. אני זוכר פעם בזמנו, הייתי פעם בחודש הולך להיפגש עם איזה גוי בענייני עבודה, היה לו מפעל לסוודרים כמו מגרש כדורגל, 150 פועלים, מכונות, רעשים, מערכת כריזה, כל רגע קוראים את השם שלו, רק הייתי בא, הוא היה מחזיק לי את היד, I'm begging you, please, ככה היה אומר, tell me a little bit from the Torah, ככה היה מחזיק אותי שם שעה, שעתיים, שלוש, כל רגע דואג לי, what do you want? I'll send the guy, coffee, it's good, kosher, water, מביא, דואג, וכל רגע קוראים את השם שלו, פיטר ליין וואן, פיטר ליין זרי, לא אכפת לו שיסרף המפעל. שלוש שעות, ככה הוא יושב שם, ולא פתאום אשתו נכנס, what's going on with you? It's only three hours, we're trying to call you, וזה, וביזנס, והזמנות, לא מעניין אותו. ולא רק זה, פעם אמרתי לו, תשמע, עזוב, אני קשה לי לבוא עד לשם, תשלח את הצ'ק, לא אומר. No way, אתה חייב לבוא לקחת, למה, יקבל עוד שיעור תורה, שומעים? אין לו עצר הרע, חביבי. ככה יהודי צריך להיות, רק יהודי יש לו מלחמה, כי היהודי מרוויח הון על כל דקה של תורה. הגוי הוא לא מחויב. אסור ללמד גוי תורה. יש דברים שמותר, לא הכל אסור. דברים של העולם, בריאת העולם, שבע מצוות בני נוח, מותר ועוד איך מותר. בקיצור, מה יצא מכל זה? אז הקיסר הזה... יום אחד היהודי דופק לו בדלת, ככה, עכשיו הם יודעים שחייבים להכניס אותו למלך. אין, הם שונאים אותו, אבל אין ברירה, הם חייבים להכניס אותו. אז הוא נכנס, אז המלך אומר לו, ליהודי, מה שלומך? הוא אומר לו, ברוך השם, נשרפתי כבר שלוש פעמים, ויש לי עוד ארבע פעמים להישרף. הם כולם ככה מסתכלים, מה זה פה? הוא אומר לו, המלך, תגיד, אז היהודי אומר לו למלך, אם לא, ה-32 כבר מזמן היה לי הרבה הרבה כסף. הם לא מבינים מה זה השיחה. המלך אומר לו, תגיד, אם אני אשלח לך את הברווזים שלי, אתה תדע איך למרות להם את הנוצות? אומר לו, בטח. הוא אומר לו, אוקיי, סע לשלום, נותן לו קצת תפוחים, קצת כסף, שלח אותו. הוא אומר ליועצים, כמה אתם שונאים את היהודי הזה, אבל אני רוצה שתענו לי עכשיו מה אני דיברתי עם היהודי הזה. אז הם אומרים, מה, אנחנו מפענחים חידות פה? איפה אנחנו יודעים מה דיברתם? הוא אומר להם, יש לכם 24 שעות לדעת מה דיברנו. אם לא, אתם לא שווים לי גרוש. כולכם מפוטרים ואני מביא אותו במקומכם, שיהיה יועץ. אלה יצאו מדעתם, משכורות שמנות, משרדים. התחילו לרוץ, חפש את היהודי הזה, מצאו אותו על איזה ספסל, באים אליו, הוציאו איזה חרב, שמים לו על הגרון, חביבי, תגיד לנו מה דיברת עם המלך, אם לא אנחנו שוחטים אותך. הוא אומר להם, באתם לי משמיים, איזה חיים יש לי, יושן פה על הספסל, שחטו אותי, נו יאללה, תעשו לי, רק תנו לי להגיד קריאת שמע, התחיל להגיד להם שמע ישראל וזה. בקיצור, התחיל ככה, הם אומרים, טוב, שמע, אנחנו רק צחקנו איתך. תגיד לנו מה דיברת עם המלך אתמול. הוא אומר להם, מה זה פה? מה פתאום? אני לא אגלה לכם, זה סוד ביני לבינו. טוב, כמה אתה רוצה שניתן לך? התחיל ככה להגיד להם סכומים, הגיעו כבר לסכום של מאות אלפים. הם 12 יועצים, חילקו את הסכום ביניהם, אמר, אני רוצה לראות את הכסף ומטבעות בתוך שק. עד שלא הביאו לו ככה את המטבעות, אומר, תן, לקח את המטבעות. אומר, עכשיו אני אגיד לכם מה דיברנו. אני באתי למלך, אמרתי לו, תשמע, שלוש פעמים נשרפתי, ויש לי עוד ארבע פעמים להישרף. מה פירוש? חיתנתי כבר שלוש בנות, שרפו לי את הכיס. היה לי כסף פעם. יש לי עוד ארבע פעמים להישרף.
ואם לא ה-32 שיניים מלאות בתאווה שאנשים כל היום רוצים ללעוס ולזלול, מצבי היה טוב, אבל אנשים רוצים לבלע כל היום. חתונה, מנה ראשונה, ראיתם פעם חתונה בוכרית? 17 מנות, אחד על השנים, קומות. Empire State Building, בקר, כבש, סטייק, ממולאים, זה, פה, שם, ירקות, כבוש, ימין, שמאל, אתה לא יודע איפה להתחיל. אף פעם לא הבנתי איך אנשים יכולים לאכול אחוז ממה שיש על השולחן. בקיצור, אומר לו, נו בסדר, אז מה המלך אמר לך? המלך אמר לי, אם אני אשלח לך את הברווזים שלי, אתה תדע איך למרות להם את הנוצות? מה הוא התכוון? היועצים שלי. הוא שלח אתכם את הברווזים, ואני מרדתי לכם טוב טוב את הנוצות. הבנתם? שהקדוש ברוך הוא רוצה שתעשה כסף, הכסף בא לך, איך אומרים, מתחת לבלטה. בכל אופן, תראו, אם שואלים אותך היום, באמת שאלה לחומר למחשבה, מה האויב הכי גדול של היהודי בחיים? הדבר שהכי הרבה, הכי הרבה צריכים להיזהר ממנו, מה הוא? יש שני דברים שקשה מאוד לדעת מה מהם יותר גרוע. קשה לדעת מה מהם יותר גרוע, שהם הבסיס של כל החורבן של כל בן אדם ובן אדם בעולם. לא רק יהודים, גם של גויים. אבל אצל יהודי זה יותר בולט. יצר הרע זה מיליון דברים. אני מדבר שני דברים ספציפיים. כסף, נו, כסף זה קרוב, נו. ממון. הדבר הראשון זה בורות. בורות, בור. לא יודע מה זה תורה, מה זה השם, מה זה עולם הבא, מה זה א' ב', מותר, אסור, שכר, עונש, כדאי, לא כדאי, צדקה, למי נותנים, איך מתחתנים, איך עושים שידוך, איך לומדים תורה, כלום הוא לא יודע. אז באמת, כל החיים שלו זה waste of time. זה האויב הראשון, בורות. כל דבר שאתה בור בו, לא רק תורה. מחשבים, אם אתה בור, אתה לא סובל. חוקי העירייה, מיסים, לא יודע, אם אתה לא יודע את החוקים, אתה לא סובל? בטח שאתה סובל, מנצלים אותך מכל הכיוונים. אתה הולך לבנות עכשיו, אתה לא יודע את חוקי העירייה, זונינג, טאון, סטית בחצי מטר עם איזה קיר, אף אחד לא אכפת לו. נותנים לך להוריד בניין לפעמים, הפסדת $100,000, ומעכבים אותך שנתיים. תוריד את החלונות, אסור לך לעשות חלון, עשית את זה יותר גבוה, זה נכנס בנוף של השכנים, השכנים עשו נגדך צו, כל זה נובע מטעות טיפשית. זה לא שזה עשה את הבית שלך יותר יפה או יותר גדול. חוסר ידיעה. $1,000,000 נזק. אני מכיר משפחה כזאת בגרייטנק. יותר $1,000,000 נזק. שנתיים האדמה עומדת. נתקעו באיזה עניין. בקיצור, הדבר השני זה תאוות החומר, שכסף כלול בתוכו, כן? כי כסף מביא חומר, חומריות. תאוות החומר זה בעצם היום האויב הכי מסוכן של האדם. תכף נפרט מה הכוונה. הדבר הראשון הוא, זהירות על המצלמה, הדבר הראשון, בואו נקרא רגע את דברי הרמח"ל, בואו נקרא רגע את דברי הרמח"ל בפתיחת ספרו, ספר הקלאסי המפורסם ביותר שיש, אולי ספר המוסר הכי טוב שהיה, מסילת ישרים. בואו נראה מה הרמח"ל אומר בפתיחת דבריו. הדבר הראשון, תראו מילה במילה. יסוד החסידות, לפני שאני ממשיך צריך להסביר מה ההבדל בין צדיק לחסיד. יש 5 מדרגות באדם. הרמב״ם כותב בפרקי אבות דרבי נתן, יש מסכת אבות שזה כל מאמרי חז"ל, דרך ארץ, שם הרמב״ם מסביר על מדרגת האדם. יש 5 מדרגות אצל האדם, יש בור, יש עם הארץ, יש גולם, יש צדיק ויש חסיד. 5 מדרגות. מה האמצע? גולם. גולם זה מקום טוב באמצע. אם אומרים לישראלי איזה גולם אתה, שולף לך משינגן, קורא לי גולם? הוא היה חולם להיות גולם. אולי בעוד 700 שנה הוא יגיע למדרגה של גולם שהרמב״ם דיבר עליו.
עוד פעם בורות, הוא חושב שזה מילת גנאי, כן? בבית ספר א' ד' גורדון, המורה קרא לו גולם, הוא חשב שזה כללה. אז מאז הוא חושב שזה כללה. הוא לא יודע שזה בעצם, בדור הזה, זה סופר ברכה להיות גולם. מה זה גולם? אחד שיש לו הרבה תורה והרבה דרך ארץ, אבל לא מושלם. צריך שיפור בשניהם. אבל כבר קרוב למדרגה גבוהה. כמה כאלה יש בעולם. טוב, זה גולם. מה זה בור? יש בור ויש עם הארץ. מה יותר גרוע? בור יותר גרוע. בור הוא גם עם הארץ וגם רשע. מה הפירוש? אין בו לא דרך ארץ ולא תורה. ריק, ריק מתוכן. אין בו כלום. בדרך כלל האנשים האלה עושים הכי הרבה רעש. גם כן בהרצאות, בעבודה, בישיבה עם חברים, הם קופים את הרעש שלהם על כל הסביבה. איך החז"ל הגדירו את האנשים האלה? איסתרה בלגינה קישקישקריה. מה הפירוש? זה ארמית. יש לך קופת צדקה. קופת צדקה מלאה בקווטרים, בשטרות. מלאה, עד אפס מקום. תנענע אותה דממה. שים פני אחד בקופה. כמה רעש עושה. זה דוגמה לאחד שהוא בור. עם הארץ זה אחד שיש בו דרך ארץ, מנומס, עושה כבוד לחכמים, לא מדבר בפני אדם שגדול ממנו. שזה לא דרך ארץ, נכון כבוד הרב? מה? דרך ארץ זה לא כאילו נימוסים וזה. נכון, יש לזה כמה משמעויות. דרך ארץ זה מבריאת העולם ועד מתן תורה איך העולם מתנהל. שאנשים עשו לעצמם חוקים, סללו כבישים, עשו עירייה, עשו משטרה, זה כל זה היה לפני מתן תורה. זה נקרא דרך ארץ קדמה לתורה. אבל שאנחנו מדברים בימינו בשפה מודרנית, מה שאומרים דרך ארץ, מתכוונים לנימוסים, כן? אז אחד שהוא עם הארץ, עם הארץ, אין לו תורה, אבל יש בו מידות. ענב, נחמד, נחבא אל הכלים, לא עושה דברים שמציסים את הציבור, כן? זה נקרא עם הארץ. אמרנו מה זה גולם, מה זה צדיק. אחד שיש בו הרבה תורה, מבחינת התורה צריך שיפור, והמידות שלו מצוינות. וחסיד זה המדרגה המושלמת, זה מידת החסידות. זה לא מה שחושבים היום חסיד, זה אחד שכל היום עושה ככה עם הפאות. זה לא נקרא חסיד, הם קוראים לעצמם חסידים. אבל חסיד האמיתי שמדברים עליו בדברי חז"ל ובקדמונים, מדובר על מדרגה של אדם חסיד. פירוש הוא, כל דבר אצלו זה מידת חסידות, לפני משורת הדין, ביטחון 100%, אמונה 100%, דרך ארץ 100%, ידע בתורה 100%, שליטה מלאה, שליטה במידות, שליטה ביצרים. כמה כאלה יש, עם אחד, שניים כאלה בעולם, גם כן דיינו. בקיצור, זה נקרא מדרגה של חסיד. אז עכשיו תראו מה כתוב. הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, לפני בערך 250 שנה, חי 38 שנים סך הכל. היה נראה כמו מקל של מטאטא מבחינת משקל. רזה כמו השלדים האלה בשואה, שבקושי אכלו, כי לא, אולי קצת הגזמתי, אבל מאוד רזה. היית יכול להרים אותו עם יד אחת. בקושי זקן גדל לו. האיטלקים, הוא היה בפדובה באיטליה, זה כמו המקסיקנים, בקושי גודל להם קצת זקן פה או ככה. רוב הפנים שלהם ילדותיות. היו רואים אותו, הוא היה אפילו בגיל 20, היה נראה כמו ילד בן 10, בן 12. בגיל 18 כבר התחיל להגיד לחברים שלו שיש לו התגלות של מלאך. שמעו הרבנים הגדולים שהיו בעולם, מה? חצוף הזה אומר שיש לו התגלות של מלאך? מיד כתבו נגדו מכתבים, רדפו אחריו כל החיים שלו מסכן. את ה-20 שנה שלו, מאז שהוא התבגר עד שהוא נפטר, לא יעזבו אותו לרגע. שפכו עליו שתן. צועה, הרביצו לו, גידפו אותו, הוציאו נגדו מכתבים, היו קוראים לו הרבנים לאיים עליו שלא ילמד קבלה. שומעים? בקיצור, גיל 38 הוא נפטר, ועד איך העולם גילה שהוא היה נשמה שעוד לא הייתה כדוגמתה בעולם הזה, שהספר שלו בכתב יד הגיע מפדובה לווילנה, שם היה יושב גדול החכמים בעולם, הגאון מווילנה. סיפרתי לכם עליו קצת בסמינר, על הגאון מווילנה. אז הגאון מווילנה, שהוא היה רואה ספר חדש, הוא היה יודע
מי כתב את הספר הזה, אדם ענק או סתם אחד שעושה רושם. ברגע שהוא התחיל לקרוא את הספר הזה, הגיע לפרק החסידות, שהוא מסביר על חסידות, מה היא וזה, בכלל, הוא ראה את הספר הזה, הוא קם, הגאון מווילנה, לבש את החלוק של שבת שלו, לקח את המקל שלו, תיק, אמרו לו, מה, יום חול, מה רבנו עושה? אמר, אני הולך לפגוש את החכם הזה באיטליה ברגל, לכבודו. מווילנה לאיטליה, זה השבועות של הליכה. ראוי הבן אדם הזה שאני אלך לקראתו ברגל, לטרח כשיהיה לי זכות לראות אותו. קיצור, אמרו לו, רבנו מאוחר מדי, הוא נפטר כבר. 38, הוא כתב ספרים בקבלה, פחד מוות. מי שקורא את הספרים האלה מיד מבין שזה לא היה בן אדם רגיל, אולי זה היה סתם אשליה, כאילו בן אדם. שבח הוא שלח לנו איזה מלאך שייתן לנו את החוכמות האלה. בקיצור, הוא כותב את הספר מוסר הכי חשוב. יהודי שלא קרא את הספר הזה 100 פעמים, מחילה, הוא לא יהודי. הוא לא יכול להיות יהודי. הוא לא יכול לקיים את היהדות. אי אפשר. אי אפשר. חייבים לקרוא, לדעת את הספר הזה בעל פה. ולא רק זה, כל מילה ומילה שם מדקדקים עליה כחוט השערה. זה לא מקרי. כל מילה, כל וב, כל למה הוא כתב ככה ולמה פה ככה וככה וזה, כל מילה ומילה היא מדודה כחוט השערה. ומה הכי יפה? הוא כותב בהקדמה, לא באתי לכתוב ולחדש פה משהו שמישהו לא יודע, אלא באתי לחזור על אותם דברים שכולם כבר יודעים, רק צריך חזרה. וכל מילה בספר חידוש ענק. כל מילה, כל הספר הביא אור לעולם. בקיצור, תראו איך הוא פותח את הספר, תראו מה זה, שנבין אחת לתמיד מה קורה פה. הוא כותב ככה, יסוד החסידות ושורש העבודה. העבודה של השם, כן, עבודת השם של אדם בעולם. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה. מה זה שורש העבודה התמימה? הבסיס של כל העבודה שאדם צריך לעמול בה בחיים האלה בעולם הזה, התמימה. מה זה התמימה המושלמת? תמים זה מושלם, לא טעם נאיבי. יש לזה כמה פירושים למילה הזאת. טעם זה מושלם, כן? איך אומרים? טעם ונשלם, כן? מושלם. אז שורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמת אצל האדם. שומעים? יתברר ויתאמת. מה פירוש יתברר ויתאמת? קודם כל הוא יגלה לראשונה בחייו, בין בו בן 10, בין בו בן 7, בין בו בן 13, כל אחד והרמה השכלית שלו, כן? קודם כל יתברר לו מה תכלית הבריאה ומה תפקידו בעולם. זה נקרא להתברר. מה זה התאמת? כל דבר שמבררים ונראה לך מובן פעם ראשונה, לא בטוח שתפסת את זה נכון. לפעמים יש עומק בדברים. צריך לחזור ולאמת את זה. מימין, משמאל, מלמטה, מלמעלה, מאחורה, לבדוק. אולי יש סטייה מהכיוון. שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. למה לא כתוב מה חובתו בעולם? מה זה בעולמו? למה שיהודי נפטר שמים במודעות אבל הלך לעולמו? לא כותבים מת, אף פעם. יהודי אף פעם לא מת. מה זה הלך לעולמו? שיגידו, הלך לעולם הבא. למה כתוב הלך לעולמו? מה יש לעולם משל עצמו? בדיוק ככה. במודעה כבר אתה מבין מה כל החיים. ביום שתמות, איך העולם שלך ייראה, זה לפי מה שתרחת. מי שתרח בערך שבת, יאכל בשבת. ואם לא תרחת, העולם הבא שלך ייראה כמו קינים. זה מה שהוא ייראה. כמו פח אשפה. אין חוכמות. מה חובתו בעולמו, בעולם שלו, בייחוד שלו בחיים? אחד צריך ללמד תורה, אחד שוחט, אחד מוהל, אחד מיליונר, אז הוא מחזיק את העניים. כל אחד יש לו איזה ייחוד בחיים. אחד מכוער שצריך לעבור ביזיונות ולקבל את זה באהבה. אחד חולני שכל החיים שלו סובל, אחד עקרה, 30 שנה אין לילדים, כל אחד יש לו איזה ייחוד בחיים. שיתאמת ויתברר אצל האדם מה חובתו בעולמו, ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו.
למה צריך שישים מבטו, לאיזה דבר הוא צריך לעיין, מה עיקר ומה תפל. רוב האנשים בעולם מבזבזים את כל הזמן שלהם על הבל הבלים, ובדברים החשובים הם לא נוגעים בכלל. ובסוף הוא חושב, אני חרדי צדיק. איזה חרדי? אתה חי בדמיונות. את הדבר הכי עיקרי בחיים פספסת. שישים מגמתו, מבטו הוא מגמתו, מגמה, כיוון, תוכנית פעולה. בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. מה זה אדם לעמל יולד? להיות נהקר סרוויס. זה התכלית שלו. להיות מובר, להרים מקרר על הגב. אם זה היה התכלית שלך, היו עושים אותך, היו מביאים אותך מזימבבואה, מהאים הקריבים. זה לא התכלית. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שזה יהיה התכלית שלך, מה היה צריך לעשות אותך כזה יהודי? נשמה כזו מיוחדת, תורה, הר סיני. של מה? שם אותך עבד, אתה עובד ביער, בשדה. אם זה היה התכלית. ולמה צריך שישים מבטו, מגמתו, בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו? זה מה שאמרו חז"ל, היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם. היום אתה עבד של השם, מה אתה בוכה? זה לא עבד בחינם, מכרו אותך על איזה אבן בשוק, בגלל שלא היה לך לשלם את הגנבות שלך. עבד של השם זה דבר אחר, אצל השם אתה מרוויח על כל פעולה ופעולה. מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. ברור לכם שחז"ל לא באו ללמד אותנו דבר שילד בן שלוש יודע. תיקח ילד בפרי 1A בקינדרגרטן, תגיד לו, חמודי, אם אמא לא תבשל בשבת, יהיה מה לאכול בשבת? מה הוא יגיד? לא. ואם אמא תבשל, יהיה מה לאכול? יהיה. תודה רבה. נו, אז מה, בשביל זה צריכים את חז"ל? איזה סטייטמנט חשוב. מי שטרח בערב שאלה מה, סליחה על הביטוי, מפגר מי שחושב שזה המסאג' פה. מפגר מי שחושב שזה המסאג' פה, שהאנשים הכי ענקים בהיסטוריה, ענקי הרוח שלא קמו דוגמתם, באים ללמד אותנו דבר של קינדרגרטן. זה גם כן חלק מהבורות שמשלמים על זה ביוקר. אלא כל הסוד פה, חז"ל דרכם היה תמיד לדבר במשלים וחידות וסודות. לא כל מה שחז"ל אמרו מותר להגיד לפני עמי הארצות. הרבה פעמים התקשרו אליי רבנים להגיד לי, אמרת בהרצאה דבר כזה, ואתה ברור שזה אמת, תיזהר, אל תגיד את זה ליד אנשים. הם לא ברמה להבין את זה. ואחר כך שהתבוננתי ראיתי שהם צודקים. פעמים מתוך ההתלהבות של ההרצאה, אדם אומר משהו, זה לא מתאים לכל אחד. לי יש בן דוד, צדיק יסוד עולם בארץ, גאון הגאונים, ענק שבענקים. לא יאומן שבן אדם עבד על עצמו בצורה כזאת והגיע לכאלה מדרגות. אמרתי לו, תשמע, אני רוצה להכניס את ההרצאות שלך בתור ה-Anytime. במקום שיראו אותך 500 איש בחודש בירושלים, יראו אותך 150 אלף איש בחודש. לא חבל? כמה רדפנו אחריו, סיבן אותנו, הוא לא מסכים. בסוף הוא אמר, שמע, זה לא בשביל המון העם. הרמת לימוד הזאת, שאדם הוא כלי מלוכלך, הוא לא יכול לקבל מים מזוקקים. תן לאדם את המים הכי מזוקקים בעולם, אם יש בתוכו כתמים רוחניים, הוא מלא בצואה ולכלוך, מה יעזור? כל המים האלה נהיו צואה. במילים אחרות, מה שאנחנו מלמדים פה זה לאנשים שעשר שנים קראו את עצמם יום ולילה בתורה, ביראת שמיים, במקווה כל יום, בשבירת המידות, בהסתפקות במועט, בפת במלח תאכל. איך היה הרב בן ציון אבא שאול? מי שלמד אצלו תורה לא היה מאמין למראה עיניו. לא רק נותן דרשות, חי בדיוק כמו בדרשות שלו. אני למשל לא יכול להגיד שאני חי כמו בדרשות שלי, אפילו לא אחוז מהם. נכון? אני נותן לך דרשה על משהו מסוים. אני יכול להצעיר קבל עם ועדה שאני מקיים את כל דברי חז"ל? בטח שלא. אבל הוא כן, זה ההבדל. אז מה הוא אומר? הרב בן ציון אבא שאול היה בא לישיבה, מה היה אוכל כל היום? לחם מאתמול, משלשום, זה לא משנה, מה שיש בישיבה. לא חשוב לו, תביא לו לחם לפני שבוע. קפה שחור מהבוקר קר. בבוקר הוא היה חם, בארבע הוא כבר קר. טובל את הלחם היבש,
בתוך הקפה שחור שלא יהיה קשה, ישבור את השיניים, ואוכל אותו בשביל להתקיים. ופעם ב... פתאום היה מפתיע בעגבנייה. זה היה האוכל שלו. עכשיו הבנת למה היה לו רוח הקודש? למה באמצע חתונה החתן קיבל שבץ, נפל על הרצפה ומת, כל העולם מהחתונה התחילו לפקוט, מאות מוזמנים בירושלים, כל ירושלים יודעים, לעיני מאות אנשים. הבן אדם מת, באים, נסים להנשים אותו, שום דבר לא עוזר, גמר. מת לגמרי, דופה, כלום. הוא בא, התחיל ללחוש לו דברים בתוך האוזן, אחרי כמה דקות החתן התעורר. עד היום אף אחד לא יודע מה הוא אמר לו. התחיל ללחוש לו דברים, בתוך האוזן. זה, מי שיקרא את ההספדים שלו, יש ספר הספדים, תקבל על זה, מה זה התחזקות? שתראה איזה רמה יהודים בדורנו הגיעו, קבל חלחלה. צד אחד מתחזקים, כי רואים מה זה, מה הכוח של התורה, איך האדם יכול להתגבר על הגאווה, על הקנאה, על הכבוד, על המריבות שלו, על הקטנוניות שלו, על רדיפת כבוד, על אני יודע מה, על רדיפת ממון, רדיפת נשים, רדיפת בגדים, כל המחלות נפש שיש לנו למיניהם, רק מכוח התורה אפשר לצאת מזה. יש אוניברסיטה שיכולה ללמד בן אדם להפסיק להיות גאוותן? להפסיק להיות רודף כבוד? להפסיק להיות מאוהב באומנות ובתכשיטים? איפה מלמדים כאלה דברים באוניברסיטה? יש אוניברסיטה שיכולה ללמד בן אדם איך להיות בעל נאמן לאשתו? לא ראיתי מבריאת העולם עוד כזה מוסד. יש אוניברסיטה שיכולה ללמד בן אדם איך להיות אבא, מתי לוותר, מתי להיות קשוח? אתם יודעים איזה קשה זה? אנשים חושבים, דוקטור, וואו, איזה משימה, תראה, הוא מנתח מוח. 7 שנים אוניברסיטה, 5 שנים סטאז', עבר לפה, והיה שם, ופתח זה, והוא פורסם, וכבר כותב מאמרים, איזה פרופסור. ובפועל, להיות בעל או אבא יותר קשה ממנו. יש הרבה יותר מה ללמוד. אז עכשיו אתם אומרים, איזה הגזמה, מה, אתה משווה להיות אבא, להיות פרופסור של מוח? להיות, הרבה יותר קשה. אין לך מושג כמה דברים צריך ללמוד. כמה דברים ללמוד כדי ללמד את הילדים, כמה דברים אסור לעשות, כמה טעויות יכולות להרוס את הניסויים. למשל, אחד בא אליי, הוא אומר לי, שמע, אני בטוח שאשתי בוגדת בי, אומר לי. אני אומר לו, איך הגעת למסקנה הזאת? הוא אומר לי, שמע, תראה, אני התחתנתי, הכל זרם 100%. פתאום התאפרו היוצרות. מאיזה יום מסוים עד היום, כל פעם שאני מתקרב אליי, בורחת ממני, I don't feel good, לא מרגישה טוב, אני ככה ואני ככה ואני זה, ואני צריכה ללכת לרופא, סיפורים, ואני עייפה היום, והיה לי יום קשה, ו... אומר לי, מה? אז אמרתי לו, אבל בכל זאת אין לך הוכחות. אומר, חיפשתי במחשב, חיפשתי שם, חיפשתי בבילים, חיפשתי הכל, אין לי הוכחות. אבל אין, ברור לי, הוא אומר לי, אין לי בזה ספק, זה לא דבר שמקצה לקצה, זה לא איזה ירידה של 10%, זה התדרדרות דרסטית, לאפס. פתאום הקדוש ברוך הוא הביא לי רעיון שראיתי בספרים, שזה כתוב, אבל אתם יודעים, לפעמים המילה הנכונה ברגע הנכון שווה כמו מיליון מילים ברגע לא נכון. בדיוק ברגע הנכון. אמרתי לו, תגיד, בפעם האחרונה שהיית עם אשתך, אמרת עליי, אולי במקרה אמרת עליי, שמנת? מסתכל עליי המום. אומר לי, בטח, מה, היא באמת השמינה. מצדיק את עצמו, זאת אומרת, אני לא מאשים סתם. יש לי קבלות. אמרתי לו, גמרנו, הרסת לעצמך את הניסויים. מה? מה זה שייך? הוא אומר. אמרתי לו, אני אסביר לך איך הפסיכולוגיה של האישה עובדת. אתה לא למדת, לכן אתה עושה טעויות. אישה חיה בשביל בעלה. זה כללה שהקדוש ברוך הוא קילל את האישה, אין לה ברירה. חוץ מבעצב תלדי בנים, ואלישך תשוקתך, והוא ימשול בך, הוא המלך שלה. ברגע שהבעל אומר לאישה איזה אוכל טעים, קנה לה את העולם. ברגע שהביא לה איזה פרח של $5, לא משנה, שהוא מראה לה שאכפת לו ממנה, לא חשוב הערך של המתנה, היא כל היום בשמחה ובאושר. ברגע שהוא נותן לה מחמאות על איזה בגד שהיא קנתה, אפילו שזה מכוער כמו הלילה, לא משנה, בדברים האלה מצווה לשקר, הוא בונה את היחסים בינו לבין אשתו. ברגע שהוא אמר לה ישמנת, מה קרה לה עכשיו? היא איבדה את הביטחון לעמוד לידו.
אין לה ביטחון. אז פתאום היא מתחילה לבוא עם המגבות ועם הסמיכות, וככה הולכת ככה בצד, וכל פעם דואגת שהוא לא יראה אותה, ונגיד שרוצים לעלות במדרגות, היא אומרת, חכה רגע, אני עייפה, תעלה אתה קודם. כל הזמן היא בפסיכופתיות עכשיו. מה הוא חושב עליי? אמרנו, זה לא בגלל שחיים מסכנה הזאת הפילה להתיק, בוגדת בו וזה. סתם, בסוף התברר, יש לו אישה מצוינת, תמימה, אין סיכוי שאחד כזאת היא תשרח. עכשיו הוא צריך לתקן את הנזק. כמה שנים ייקח לו לנקות את זה מהרקורד של האישה? מינימום 20 שנה של עבודת פרך. 5 מיליון פעמים הוא יגיד לה איזה גוף נהיה לך, לא יעזור. זה בדיוק כמו בחיים, לבנות את מגדלי התאומים, כמה זמן לקח? שנים. להרוס שנייה. מה? אם הוא משקר, הוא אומר, איזה גוף יש לך, אבל היא שמנה, היא אומרת, מה, זה עובד עליי זה? זה גם לא זה. זה גם כן עובד, תתפלא. גם כשאתה עובד על אשתך בעיניים, 10% מה שאתה אומר לה נכנס. אתה לא, אין לך מושג איך זה עובד. אנשים לא יודעים פסיכולוגיה של נשים. אם היו לומדים בדברי חז"ל, מה זה אישה, מה זה נישואין, מה זה כל הדברים האלה, 70% גירושים יש בישראל היום. של מה מתחתנים? כמה אנשים באים אומרים לי, תתפלל, תתפלל עליי, תתפלל על הילדים שלי, תסדר שידוך, תעזור לי, לא מתחתנים, ככה וזה, ואני בלב שלי אומר, אם הבן אדם הזה, או הבחורצ'יק הזה, או הבחורה הזאת, היו יודעים איזה מזל יש להם שהם נשארים רווקים, הם בכלל לא היו רוצים להתחתן. למה? אני רואה את העולם משני הצדדים, אלה שכבר התחתנו ואלה שרוצים להתחתן. יש 3 מצבים בחיי האדם, יש נשוי באושר, כאלה יש בודדים. יש נשוי גיהנום מלא אדמות, כאלה יש בלי סוף. ויש רווקים, גם כאלה יש בלי סוף. רוב העולם זה רווקים ונשויים בגיהנום. עכשיו אני שואל, איך צריכים לדרג את 3 הקטגוריות האלה? מה הכי טוב? נשוי באושר, לא? מה בא אחרי? נשוי אבל גיהנום, אבל יש לו אישה, ילדים, בית, בא, ארוחה חמה נגיד, אבל גיהנום בבית, או רווק גלמוד? רווק לא נחשב כאדם, אבל לפי התורה. בסדר, בסדר, רגע. החלק השני זה רווק. עדיף מאשר חי עם אישה וכל היום גידופים. למשל, אדם שהוא נוהג בחוסר כבוד עם אשתו, מבזה אותה, מקלל אותה, זורק לה מילים, ולפעמים זה גם ליד אורחים. לפעמים אני, היום אני כבר, ברוך השם, לא הולך למקומות כאלה, אבל בזמנו שהייתי בא, לפעמים אחרי השיעור, לפני השיעור, יושבים, אז אנשים אפילו לא, אפילו לידי, שברור שלידי הם מנסים לעשות הצגה שהכל בסדר, אפילו לידי היו מקניטים אחד את השני. קומי כבר, אף פעם את לא זזה, וזה, ופה, ואנשים שומעים. ויונה לו. זה בכלל אחד הדברים שאני אף פעם לא הצלחתי להבין. איך אדם רוצה שיהיה לו ניסויים מוצלחים, שכל אחד מהחברים שלו נכנס מנשק את אשתו? איך זה יכול להיות כזה דבר? אצל החילונים זה נהיה נורמה. היי, מושי, מה, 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 הסוטה הראשון, הסוטה השני, הסוטה השלישי. 50,000 סוטים עברו אצלו בבית ונשקים את אשתו. אחר כך הוא מתפלא למה יש לו קשיים בחיי הניסויים. למה זה? טיפשות, בורות, מה זה? ממה זה נובע כל זה? כבר לא מדבר על דעת. אפילו המוסלמים הרוצחים עם אח שימם, אלה שרוצחים אותנו, יודעים בדברים האלה יותר טוב מאיתנו. הוא ייתן לאחמד לנשק את פאטמה? את הראש שלו יקרות עם המחוות אחרי שנייה, מה? כמה אחוז הגירושים בין אחמדים לפאטמאים ולסעידות ולכל אלו? כמה? כמה אחוז גירושים יש אצלם? אחוז? אחוז. אז תגיד, 10% מהם פוחדים להתגרש. מקבל, בסדר. השאר, אין להם יומרות. היא לא מחפשת מרצדס ומגיל פרווה ויעלומים ותכשיטים, ומה היא תלבש בחתונה, ובעלי כבר יש לו קרס, וכבר זה לא היפה שהכרתי, ואני עוד רעננה, אני עוד לא נבלתי, אני צריכה ניתוח, אני צריך ניתוח, מה השטויות האלה? אין להם את זה. הם גם מתקלקלים לאט לאט. הם עוברים מודרניזציה. האמריקאים הביאו את הרע לעולם, לכן כל העולם שונא אותם. האמריקאים והאירופאים. אנחנו, הישראלים, שזה כזה חצי ערבים, חצי אירופאים, אנחנו, באמצע כזה, מידל איסט, אבל לא ממש שייכים לשם, העתקנו מהם ונהיינו יותר גרועים מהם,
לערבים העתיקים מאיתנו. הלכתי למלון בארץ לשבת חתן, אני רואה כולם ג'ל בשערות, מסורקים, לבושים, וסטים וזה. שלום, שלום אדוני, מה שלומך? בסדר. איך, מה שמך? רפי. בסדר, עוד עובר כמה לזה. פתאום כל אחד יש לו שם מודרני. בסוף החתן אומר לי, מה, אתה כזה תמים? כל המלצרים פה ערבים. כי אני שואל את עצמי, איך הם עובדים בשבת? מה, הם עובדים במלון בשבת? זה לא שהם באים לשמחה עכשיו, מגישים וצמחות של החרדים. זה מלון רגיל, הם עובדים במלון. מגישים אוכל, מביאים מהמטבח, מבשלים, לא יודע מה. אומר לי, מה איתך? אתה כל אלה ערבים, יש לו עגיל, יש לו זה, רפי, וכבר אין לו מפתה גם. אחר כך אתה מתפלא למה 60,000 יהודיות בכפרים. בועטים בהם יום ולילה. הם עושים כביסה ל-17 משפחות כל יום. שפחות. והם לא יכולות לצאת משם. מכירים את המעשה הזה עם איזה ערבי אחד שהגיע לפעיל של חרדי, של ערכים. שמעתם את זה או לא? את הסיפור הזה? יום אחד מתקשרים לאיזה פעיל של ערכים, אתה רוצה לארח חילוני לשבת? נו, בשמחה רבה, תביא אותו. מגיע הבחורצ'יק הזה, נראה שחום, לא קלט עליו. יושבים בשולחן שבת, וזה הילד שר, איזה שיר, לך דודי. קודם כל הוא שמע את זה בבית הכנסת, אז הוא מאוד אהב את השיר, לך דודי שר בבית הכנסת. אחר כך שבאו הביתה, הוא ביקש מהילד אם הוא יודע לשיר את זה. אז התחילו, אז הילד שר בשבילו. אחרי 10 דקות הוא אומר לו, תשאיר עוד פעם. ככה איזה 10 פעמים כל הלילה. אמר לה, כל הילד, הילד שר, הילד בא לשיר בשבילו כל השבת. כל רגע הוא עושה ככה, הילד שר. זה הערב שבת שלהם. עכשיו אמרו, אולי הוא לא נורמלי, אבל רואים שהוא מדבר לעניין. אבל הוא אוהב את השיר הזה. טוב, נו, יש אנשים מוזרים קצת. בסדר. מוצאי שבת, הוא כבר בא ללכת, אתם יודעים, יש קרבת לבבות, איזה שבת הייתה לי וזה, טוב, נו. אומר לו, אפילו את השם שלך לא אמרת לנו, כל השבת. אומר לו, מחמוד אבו רביה, לא יודע מה. אומר לו, הוא התחיל ככה לראות, מי יודע, מחבל חמאס נקבע, שם לי פה איזה חומר נפץ בבית. הוא אומר לו, תירגע, תירגע, אל תדאג, אני בתהליכי גיור. עכשיו, הוא יודע, הערבים לא מתגיירים. למרות שיש לי עכשיו איזה מוסלמי, שהוא בתהליכי גיור מהוובסייט שלי, בסוף התברר לי שהוא לא ערבי, הוא פקיסטני, הוא לא ישמעאלי. הזוהר אומר, ישמעאל, אין להם זכות להתגייר. כלומר, הוא לא רוצה אותם בעם ישראל. הם לא מתגיירים. ואם יש 1 למיליון, תבדוק טוב, תראה שסבתא של סבתא שלו הייתה איזה נוצריה שהלכה ללבנון, והוא כבר גדל שם כמוסלמי. אין, צאצאי ישמעאל, הזוהר אומר, לא, אין להם זכות להתגייר. צאצאי עשיו, בשפע, אני לבד כבר יותר מ-100 גויים התערבתי איתם בהליכי גיור. חלק באים לפה, בזמן שהיה פה הבית דין, להתגייר פה. ככה, הם לא מוותרים, רוצים להתגייר, אלה צאצאי עשיו. אבל ישמעאל לא הולך, עכשיו הוא אומר, מה, ישמעאל מתגייר וזה, טוב. אז הוא מספר לו עכשיו את הסיפור, תשמעו את הסיפור. הוא אומר, תשמע, אני הייתי בכפר. יום שישי הקאדי נותן דרשה, אומר מצווה לגנוב מן היהוד. מצווה, מהם מותר לגנוב. מה התורה אומרת ליהודי? אסור לגנוב מגויים. גזל הגוי חמור מגזל יהודי. כי זה גם חילול השם. זה ביזיון לתורה. בתורה בעשרת הדיברות כתוב לא תגנוב, לא תגנוב מאף אחד. שומעים? אז הם אומרים תגנוב מהיהודים, מצווה. אז הוא היה איש אמת, הבחורצ'יק הזה, המחמוד הזה, אחמד, לא יודע מה היה שמו, אחמד בעצם, אחמד, אחמד. הוא קם, אומר לו, היי, זה לא נכון, אני מכיר את הקוראן בעל פה, אין כזה דבר בקוראן. איזה אומץ, בכפר. כולם מיד מתלחשים, מתכננים כבר את החניקה שלו. רבים ביניהם, מי יהיה לו העונג לחנוק אותו בעוד 10 דקות. עכשיו, הוא במסגד, פרא האדם הזה שדורש לכל המופרעים האלה, מה הוא? אומר לו, איך אתה מעיז יקל לדבר איתי ככה, שב? עכשיו, הוא, שתיקו אותו, הושיבו אותו מיד. אין פה, אין שם חופש הדיבור, זה לא דמוקרטיה, כן? בקיצור, איך שהוא הגיע הביתה, אבא שלו כבר עם ברזלים חיכה לו, שעבר לו את כל העצמות.
שעבר לו את העצמות. אז הוא אמר לאמא שלו, אני אין לי מה לעשות פה יותר, אחרי מה שקרה פה, אני לא יכול להיות פה בכפר. אז אני הולך. טוב, הלך, עזב את הכפר. יש לו 10 אחים, כולם בחמאס. כולם טרוריסטים, הולכים לפעילות פיגועים, יריות, ירי, פיגועי ירי, יום יום. עסוקים בטרור, בונים חומר נפץ. אומר, או הבחור הזה הולך, הוא מגיע לדיזינגוף שם, כיכר אתרים, מוצא עבודה מלצר באיזה מסעדה. עובד שם איזה תקופה, מלצרית אחת מסבירה לו על החגים, הישראלית השנייה מלמדת אותו. לאט לאט הוא התחיל ללמוד דברים על היהודים. אמר, אין לי דת, במילא זרקו אותי משם. אני כבר מסומן, אולי אני יהודי, מה רע? אני אשנה את השם, כל מי שיבוא, אני יהודי לכל דבר. אז הוא התחיל ככה להתחזק, הוא ביקש לקנות תפילין. לא, סליחה, הוא ביקשו ממנו להביא תפילין לאיזה יהודי. איזה מישהו קנה תפילין ליהודי, אמר לו, אתה הולך לשם, תעצור במקום כזה, תיתן תפילין ליהודי הזה. עכשיו הוא מביא ליהודי הזה את התפילין, היהודי הזה עושה פקונצים, לא רוצה לשלם על התפילין. עכשיו הוא ערבי, הראש שלו, מה זה, בשביל מצוות הערבים רוצים למות, מה? מוכנים להתאבד בשביל לעשות משהו למען אללה. למרות שכל החיים שלהם זה בלוף אחד גדול, כן? עצם הנכונות זה כבר דבר מבהיל. שהוא שוכב על השטיח בקנדי איירפורט לעיני 5,000 אנשים, ככה, ולא עושה חשבון לאף אחד. זה לא דבר פשוט, כן? בקיצור, הוא התאכזב מהיהודים. אמר, מה זה? זה יהודי כבר קונה תפילין, וכשמביאים לו את התפילין הוא עושה קונצים, גם בדברים כאלה, אלה לא יותר טובים מהערבים. אלה נבלה, אלה טרפה, ככה הוא חושב. מספר, הוא מספר את הסיפור. טוב, בינתיים הוא התפטר מהעבודה הזאת, מצא עבודה במפעל של חסידים. חרדים. הוא עובד אצל החרדים והוא מתפעל מהם. מתפעל מהאורח החיים שלהם, מהמותר, אסור, ברכות, תפילות. הוא מתפעל מהם. הוא גם התחיל לקרוא בתורה, קיצור, הוא בדרך. יום אחד אומר לו הבוס, מחר אין עבודה. חופש. אומר לו, מה יש מחר? אומר לו, יום כיפור. ראש השנה או כיפור, אחד מהם. אומר לו, מה יש ביום כיפור? אומר לו, אנחנו כולם, זה יום כיפור, אנחנו כולם בבית הכנסת, יום כיפור. מהבוקר עד הלילה, מהערב, כל השכיפור אנחנו בבית הכנסת, אין עבודה. אומר לו, הערבי, אכפת לך אם אני אבוא להסתכל? מה יגיד לו? פועל שלו. אומר לו, תבוא, אתה לא יכול להיכנס כי הכיסאות הכל תפוס, תעמוד בחוץ, תצטרף, יש אנשים עומדים בחוץ. אומר לו, אל תדאג, לא תרגיש שאני שם. הוא בא, עומד, רואה מאות אנשים עם תליטות לבנות, תפילות, בחיות. יש לי פה וידאו, כדאי להראות לכם אותו, תפקו פה עד הבוקר. החכמים בארץ, הצדיקים, הספרדים והאשכנזיים, הצדיקים האמיתיים שיש בארץ, שכדאי לראות אותם, רק בשביל לראות אותם זה כבר מפעל הפיס, הלכו לכותל עם סכים ואפר, לפקוד בתחיות ובחינות ותפילות וסליחות ושופר, איזה בכי. על המצב בעולם, על החורבן שעומד להיות. הם רואים מה הולך להיות. צריכים לראות את זה, לשמוע את המילים של הרב עדס ועוד איזה כמה חכמים אשכנזיים. צמרמורת בכל הגוף. אתה לא יכול לעצור את הדמעות. ואלה האחרונים שצריכים לפקוד. הלוואי עלינו להיות אחוז מהם, בעירת שמיים, בעבודה על עצמם. הרב עדס כל יום ב-4 בבוקר בכותל כבר. פרש מהעולם הזה, לא נהנה מכלום, כל אכילה שלו ייחודים לפי הקבלה, שותה מים, שמות השם, דברים שאתה בכלל לא מכיר שיש. חרדי ממוצע בכלל לא יודע מה זה הדברים האלה, כתב ספרים בקבלה, פחד מוות. בכלל, צריכים לראות את האנשים האלה, פרש מהכל, מהעולם הזה. אבא שלו בא לפקוט לרב עובדיה, מה הבן שלי גמרנו, זה כבר לא בן אדם. בעולם הזה צריך קצת לחיות, לאכול, אישה, ילדים, בית, משהו. אמר לו הרב עובדיה, הבן שלך זה לא בן אדם רגיל, עזוב אותו. מה שהוא עושה, עזוב אותו. אבא שלו היה אחד מגדולי ישראל. קיצור, הערבי רואה עכשיו מאות תליתות, כל נדרי, תפילות, בחיות, קיבל את השוק של החיים שלו, התחיל לפקוד בעצמו. בקיצור, הערבי בא לאמא שלו יום אחד באמצע היום לכפר, ככה עם תחפושת, אומר לאמא, אני רוצה להגיד לך, אני החלטתי להתגייר. זהו, בדקתי טוב את היהדות, אני קורא בספרים, זה האמת. אמא שלו מתחילה לפקוט. אומרת לו, אחמד יקירי, אתה לא צריך להתגייר, אתה כבר יהודי. אומר לה, אני יהודי? איך אני יהודי?
אומרת לו, אני הייתי נערה מבית דתי, כל השושלת שלי רבנים גדולים, כולם. הלכתי לאיזה מועדון, חברה פיתתה אותי ללכת לאיזה מקום בחיפה, הכיר אותי אבא שלך, לא אמר קוראים לו רפיק, אמר רפי. עשה את עצמו דתי גם, אמרתי לו שאני שומרת שבת, דתייה, תחפש. ככה חודש, חודשיים, עד שהיא נפלה בפח, מביא לה מתנות, זה פה ושם, בסוף אמרו לה, תשמעי, אם אנחנו מתחתנים, באים לכפר. איזה כפר? ברר שהוא ערבי. לא לקח אותה לכפר חסידים, או לכפר חבד, כן? בקיצור, היא הולכת מביאה תמונה שחור לבן. מראה לו תמונה, משפחה של רבנים, סקנים, כובעים, כולם אנשים קדושים, תמונה לפני הרבה זמן. עומדים בבית הקברות הקדוש בצפת. ליד איזה קבר הם עומדים? של הרב שלמה אלקבץ. גדול המקובלים בזמן של הארי, אחד מגדולי המקובלים. מי זה הרב שלמה אלקבץ? זה שכתב את השיר לך דודי. הוא אומר לו, זה סבא שלי, קבור בקבר הזה. היא אומרת לו, זה סבא שלי. זאת אומרת, זה סבא שלך. סבא, מלפני מאות שנים. זה השושלת שלנו. היהודי, הפעיל הערכים, קיבל את השוק של החיים שלו. הוא אומר, וואו. עכשיו אני מבין למה הוא רוצה כל 10 דקות לשמוע לך דודי. הנשמה שלו מחוברת לסבא שלו הקדוש. לך דודי, באותיות הראשונות של לך דודי, יש את הראשי תיבות שלו, שלמה אלקבץ. תביא סידור, אני אראה לכם. הוא הצפין את השם שלו בפנים. נהיה, זהו. ואומר, אחים שלי עד היום פעילי חמאס, יהודים. אין לכם מושג כמה מהטרוריסטים של החמאס הם יהודים בכלל. אין לכם מושג, פחד מוות. זהו זה, זה. אתם מבינים שעזבנו את התורה והידרדרנו ורצנו אחרי העולם. הוא לא צריך גיור, שום גיור הוא לא צריך. עשו לו ברית מילה, עושים לו עטפת ברית רק. הוא לא ידע שהוא ערבי, אז הוא הלך לתהליכי גיור, התחיל ככה להירשם, ללמוד קצת חומר, פתאום התברר לו שהוא יהודי. זהו, לא צריך גיור, יהודי לכל דבר. כמו היהודים הרוסים שמגלים בגיל 60 שהם יהודים. אין כזה דבר יהודי שמתאסלם או מתנצר. יהודי בעל כורחו, בעל כורחך אתה נולד, בעל כורחך אתה חי, ובעל... מה אמרו ליהודי? זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל. בעל כורחך אתה נולד. לא שאלתי אותך, זהו. בעל כורחך אתה חי. יש אנשים ניסו להתאבד 10 פעמים עוד חיים. בעל כורחך אתה חי, ובעל כורחך אתה עתיד ליתן דין וחשבון. לא יעזור לך, אתה יכול לברוח מהמציאות? לא יכול. אז כיוון שאתה כבר בפנים, כיוון שאתה בפנים, תהיה צדיק. למה תהיה לוזר? למה תהיה לוזר? הגמרא אומרת, 2.5 ישבו בית שמאי ובית הלל, 2.5 ישבו בית שמאי ובית הלל, ומתווכחים אם טוב לו לאדם שבא לעולם. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? גדולי החכמים של עם ישראל, לפני 2000 שנה בערך, יושבים מאות חכמים מהצד של הישיבה של הלל הזקן, ראש הסנהדרין, יושבים מאות חכמים מהצד של שמאי, כל אחד מהם היה מחיי מתים, שיהיה ברור על מי מדובר פה. כל הקבלה, כל התורה בעל פה, כל התלמוד בעל פה, כל המשניות בעל פה, הכל בעל פה. לא צריך ללכת 2000 שנה. לפני 200 שנה היו רבנים שידעו הכל בעל פה. הגאון מווילנה ידע הכל בעל פה. כל מילה בתנ"ך, הכל. רש"י, הנכדים שלו, תוספות לפני 800 שנה, לפי הפירושים שלהם, אין שום ספק שהם ידעו הכל בעל פה. תיקח 100 אנשים חכמים היום, הם לא ידעו 1% מה שאחד מהם ידע. זה אי אפשר להאמין איזה רמות היה לאנשים האלה. זה רק כשאתה רואה את הפירושים, אתה מבין. זה גם לוקח שנים לראות את הגדלות שלהם. לא, אתה לא... אדם שהוא פרעוש קטן, לא מבין רב גדול. מתי הוא קצת מתחיל להבין את הרב? שהוא נהיה פרעוש יותר גדול. לפעמים אנשים באים שואלים אותי, תגיד, מי היה יותר גדול? הרב בן ציון או הרב עובדיה? שאלה מפורסמת, הרבה רוצים לדעת. זה חכם ענק, זה חכם ענק. אז מה אני עונה?
אני אומר לה, תראה, אני בשביל לשפוט מי חכם יותר גדול צריך להיות לפחות ברמה שלהם. שזה יקרה בעוד 7,000 שנה, תבוא תשאל אותי את השאלה הזאת. כי בדור שלנו זה כבר לא יקרה. איך אתה יכול להגיד איזה רופא יותר גדול אם אתה לא מבין כלום במוח? שואלים אותך, תגיד, מנתח לנדאו והמנתח לוי. מי מביניהם מנתח יותר גדול בענייני מוח? מה אתה שואל אותי? אני לא יודע מה זה, איך מוח נראה בכלל. זה בערך השאלה ששואלים אנשים. עכשיו, איך אנשים עונים? לפי התקשורת. בכלל, היום העיתונאים קובעים מי רב גדול, מי לא. בכלל, כל השקר חלחל לכל פינה היום. נחזור לענייננו. אז הרמח"ל סיכם בשורה הראשונה, בפתיחה, שאדם כל הזמן יהיה עסוק בלברר כל פרט ופרט בחייו, משתלם או לא, זה רצון השם או לא, אני בדרך הנכונה או אני הפוך, אני מרוויח או אני מפסיד. ואפשר להגיע לרמות האלה. עובדה, רואים דוד המלך היה ברמה הזאת. אז תקראו תהילים, פעם אחת תקראו תהילים מילה במילה, תראו מה זה תשוקה להשם. אי אפשר להאמין, אי אפשר להאמין. אתה יודע, אני מסתכל לפעמים במזמורי תהילים, אני אומר, גם תיקח אדם שמאוהב באישה אהבת מוות. היום, נגיד, מוכן למות בשבילה. היא תגיד לו, אני עוזבת אותך, הוא קופץ, צורק את עצמו. נגיד שיש אחד כזה, יש הרבה כאלו. נגיד שתפסת אחד כזה, שואר, אין כזה דבר. את עוזבת אותי, אני הורג את עצמי. אחד כזה ייתן לה, עכשיו יכתוב לה איזה מזמורים וזה, לא יכתוב לה מזמורים כאלה כמו שדוד המלך כתב לקדוש ברוך הוא. זה יוצא מתוך הנפש. שמעה נפשי אליך אלוקים, שמר מפחדך בשרי, הרי נינה את כבודך, אהלך בעמיתך, יחד לבבי, לירא את שמך. כל החיים שלו. תחנונים, תעזור לי להיות צדיק. תעזור לי לדעת את האמת שלך. משה רבנו, לא? משה רבנו, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו כל יום. טרן טרן, שלום משה, הקדוש ברוך הוא על הקו. עם אובמה, נהיה חבר שלך. כל 10 דקות טלפון מאובמה. איך היית הולך בקווינס? מה זה? מה אתה עושה ככה? תקרא, ואתה אבל, תקרא. ברק אובמה, ווייט האוס. עזוב, אתה בלוף. היה עושה מסיבה. בשיחה הבאה הוא היה דואג כבר שיהיה ספיקר בכל מיינסטריט, תשמעו את אובמה מדבר איתו. אובמה היה אומר, היי רוני, it's too noisy over there. הוא לא יודע שהוא רוצה להשמיע לכל החבר'ה. עכשיו, משה רבנו, עם כל הכבוד לאובמה, זה לא אובמה חבר שלו, זה הקדוש ברוך הוא חבר שלו. חבר שלו, אהבתי את עבדי משה, האיש משה ענב מכל אדם, כן? בחיר הנביאים, יופי של ביטויים יש בתורה על משה רבנו. בקיצור, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה לא תיכנס לארץ. תעלה להר העברים, תעלה להר עכשיו, אני אראה לך את כל הארץ. שתראה מה אתה מפסיד, כאילו נחמה, טור של נחמה, בסדר. הוא עומד על ההר, מרים לו עכשיו את כל הדורות, מאז ועד היום. ראה את כל היהודים בארץ, ראה את הפיגועים, אוטובוסים מתפוצצים, הכל. ראה הכל. נגמר, משה מתחנן לקדוש ברוך הוא, תכניס אותי לארץ בטור פרה. אומר לו, לא, לא תיכנס. תכניס אותי בתור ציפור. מה פרה? מה עכשיו יעזור לו להיות פרה באיזה כפר אוכל עשב? מה יעזור לו? שיהודי ישחט אותי, ישים את הסטייק שלי על האור שלי, על השולחן שבת שלו, שלו גם שווה לי. לא זכיתי להיכנס בתור משה, תן לי להיכנס בתור פרה. תן לי להיכנס ציפור. כל מיני דברים מוזרים. בסדר, עכשיו עזוב מה משה רצה. דבר אחד צריכים לשים עליו את הדגש, וזה לא שמים לב. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה כבר עשית את התיקון שלך, אין לך מה לדאוג. אתה האיש המושלם, הנה כתוב עליך בתורה, אתה בעצמך כתבת. האיש משה ענב מכל אדם, אהבתי את עבדי משה. ולא רק זה, כתוב שהקדוש ברוך הוא יראה לו את פתחה של גיהנום. הוא מראה לו עכשיו צריכות נוראות. אם חשבתם שאושוויץ זה שיא העולם, אין לכם מושג שזה פירור לעומת הגיהנום. תלמדו פעם אחת מסכת גיהנום, ואמרנו לא תצטרכו בחיים סמינרים יותר. זה מוסר ל-70 שנה כבר. 100 פעם למדתי את זה. כל פעם שהרגשתי התרופפות, מסכת גיהנום. למה? כמו אנדרנלין לעוד 2 חודשים. אין לך יותר יצר הרע, גמרנו, זה פחד מוות. אתה רואה מה עושים שם, איזה דקדוק, איזה חומרת הדין, אתה המום.
המום. המום, מרים לך שמה, הוא אומר לך שמה, תראה, יש איזה צדיק אחד שהיה בזמן החכמים לפני 2000 שנה, כל החיים שלו לא עשה אף עבירה. רק פעם אחת שהם היו בישיבה, הוא ישב בקהל, ואחד התלמידים, חבר שלו בישיבה, נתן דרשה על פרשת השבוע, או גמרא, לא זוכר מה זה היה שם. ובאמצע שהוא הגיע לאיזו סוגיה, הוא שכח פסוק. הוא התחיל להגיד את הפסוק, אבל הוא שכח איך הפסוק נגמר. אז הוא התבלבל עכשיו, הוא חושב רגע, אז הבחורצ'יק הזה אמר לחבר'ה, שש, שש, זה מה שהוא עשה, שש, נראה אם הוא ייזכר. אל תעזרו לו, זה כל האבון שלו. וכתוב שעכשיו הוא בא, האדם הזה, גמר את המשפט שלו, ופסקו לו שהוא הולך לגן עדן, הוא צדיק גדול. מראים לו את המדרגה שלו, הקוד, שהוא הגיע לשם, החזיקו אותו 40 יום בעולד, לא הכניסו אותו. העמידו אותו שיראה את העונג הגדול של הצדיקים, שזה הנשמה שלו יוצאת מרוב השתוקקות. זה אי אפשר לדמיין איזה עונג הקדוש ברוך הוא נותן לצדיקים בעולם הבא. אנשים לא מבינים את זה, בגלל זה הם מוותרים על זה ככה. חוסר ידיעה, בורות. יושבים צדיקים ונהנים מזיו השכינה, ככה כתוב. יש לך משפט יותר משכנע מזה? תראה לי. מה זה, מה הולך בגן עדן? יושבים צדיקים, סליחה, שכחתי, ועטרות ועטרותיהם לראשיהם. יש להם כתרים של מלאכים, ויושבים ונהנים מזיו השכינה, מהמתיקות של הקדוש ברוך הוא. זה הכל מושגים רוחניים בכלל. זה עונג שאין דוגמתו. חז"ל אומרים, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה ביחד. כל כדור הארץ, מבריאתו ועד סופו, תחבר את כל העושר באלף. כל העושר בעין, כל התענוגות והתאוות למיניהם של כל בני האדם, של כל הדורות ביחד, מתחילת העולם עד סופו, על המשקל, שעה אחת של העונג של יהודי צדיק בעולם הבא, עובר אותו. שומעים? איזה טמטום, על מה מבטרים? איך בורות זה לא האויב הכי גדול? איך? זהו זה, זה המציאות. אז משה עכשיו עומד להיכנס לשם. את הצדיק ההוא החזיקו 40 יום, כתוב בזוהר שהוא עומד וצורח בשערי גן עדן שיכניסו אותו. הוא רואה שם את אליהו הנביא וכל הצדיקים, ואומרים לו לא. 40 יום הוא עמד, אתם יודעים, זה נקרא סדוסינג. אתה מביא לבן אדם רעב את הסטייק לשולחן וסוגר לו את הפה, לא נותן לו לאכול. מגרה אותו. זה ייסורים, זה לא דבר פשוט. על מה? עשה ככה, ששש. חבר שלו התבייש חצי שנייה. בסוף הוא נזכר בפסוק. חצי שנייה התבייש. על מה משה לא נכנס לארץ? טעות אחת של שנייה. זהו. מה היה הטעות? השם אמר לו, דבר אל הסלע. והוא היכה בסלע. נו, אז מה קרה? יש פה מהלך שלם. מה המהלך? המהלך היה ככה. שמשה בא לדבר אל סלע מסוים, שהשם אמר לו, באים דתן ואבירם וכל האופוזיציה, הביאו את כל חברי מרץ, חדש, תומי והמפלגה שלו, זיכרונם לכללה, וכל אלה הרשעים עומדים ועושים הפגנה נגד משה. רוצים שוויון זכויות לאנשי החמאס, שוויון זכויות לאוהבי זכרים, שוויון זכויות לשונאי השם, כולם רוצים לתת להם פרס מקופת המדינה. יופי, בסדר. אז עכשיו עושים למשה הפגנה, ככה זה היה, ככה כתוב בחז"ל. מה אומרים להם דתן ואבירם? מה אתם מתפעלים ממנו? מה? הוא היה רואה כל החיים שלו, טיפל בכבשים, הוא מכיר כל שעל פה במדבר. הוא אומר שיוציא לנו מים מהסלע הזה, הוא יודע שיש שם ספרינג וואדר מלמטה, איך שהוא יזיז את הסלע, יצא המים. אין בעיה, אנחנו נכנעים בפניך. רק במקום שתוציא לנו מים מהסלע הזה, תוציא לנו מים מהסלע הזה. נו, פר או לא פר? עכשיו משה חושב, השם אמר לי זה, השם ידע כבר את כל הסיטואציה הזאת שהם יעשו לי את זה. בכל זאת הוא אמר לי זה, עכשיו, אבל אם אני אעשה את זה, זה לא שווה כלום. הם כבר צוחקים עליי מראש, מה יעזור לי עכשיו שאני אוציא להם מים מפה? הוא לא עמד בניסיון. מה היה הניסיון פה? מלחמה בין השכל לרגש, וזה המפולת הכי גדולה שלנו בחיים.
השכל אמר, השם אמר לי זה. מה, השם לא ידע שיגידו לי ויצחקו עליי? ידע. השם לא ידע שאני ארצה לבוא בשבת לבית הכנסת עם אוטו, ואני שעתיים הליכה מבית הכנסת? ידע. אבל בכל זאת כתב שאסור. למרות שאני אתפלל בבית, אין לי בית כנסת. הוא ידע, ידע. כתב בתורה אסור. ידע שיהיו יהודים כאלה. זה לא יפחיד אותו שלא יבוא לבית הכנסת. זה כן יפחיד אותו שיחללו שבת. חוץ מפיקוח נפש, שום דבר לא מותר בשבת. אז בקיצור, משה נשבר, הוא לא עמד בניסיון, וזה ניסיון לא קל, תאמינו לי, שעומדים צוחקים עליך, ליצנים וזה, אז הוא עיקה בסלע השני. עכשיו, מה זה עיקה? הוא דיבר אל הסלע, לא יצא כלום. יצאו שתי טיפות, והם התגלגלו מצחוק במשך דקה. הוא נתן מכה בסלע, עוד כמה טיפות. וצוחקים, נו, תראו זה... ונתן בסוף מכה את כל הזעם שלו, התפרץ נהר מהסלע, והם שתקו, עמדו עמומים. וירד, יצא מים, מים שלם, ככה נהר, וכולם באו שותים, הם היו צמאים. וזה היה המעשה. והקדוש ברוך הוא אמר לו, בגלל שלא קידשתם את שמי, ביישתם את שמי וזה, לא תיכנס לארץ. אני לפעמים קורא את זה, בא לי לפקוט. אני אומר, תראה מה זה. נכון, כתוב שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. אנחנו לא דנים אותנו כמשה. אנחנו לא בליגה הזאת, כן? בכל זאת, עכשיו אני שואל שאלה. מה משה כל כך מתחנן להיכנס כציפור וכפרה? מה יותר כיף? להיכנס לגן עדן וליהנות מה שעכשיו תיארתי לפני רגע? או להישאר עוד 5 שנים בתור פרה באיזה קיבוץ בארץ? מה השאלה פה בכלל? אלא, מה רואים ממשה רבנו? ולא סתם משה נהיה האיש הכי גדול בהיסטוריה. שמשה לא עניין אותו כלום על עצמו. כל החשבון של משה היה, תן לי עוד לשרת אותך, השם. איך אני אשרת אותך? ישחטו אותי, יביאו אותי לשולחן שבת, יברכו עליי, שווה לי. זה כל החשבון של משה. אין דרך אחרת לפרש את זה. איזה אדם יסכים להחליף גן עדן, חכה לו מסיבה עם כל הצדיקים, הולך לחיי נצח של עונג, של תענוגות, כמו שהתורה מבטיחה, ומי כמו הוא ידע בדיוק מה הולך שם. ומה בסוף הוא מתחנן לחזור כציפור, כפרה, אני לא יודע. בכל תכניס אותי, בהתחלה הוא התחנן להיכנס כאדם. שאמר לו, לא תיכנס שם. אבל השם גם אמר לו, מראה לו את הגיהנום, הגיהנום נבראה לפני בריאת העולם, ככה כתוב. לפני בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא את התשובה, את המושג הזה של תשובה, כי זה נגד כל חוקי הטבע, לחזור בתשובה, ושהכל יימחק, זה נגד חוקי הטבע, זה היה חייב להיברא לפני חוקי הטבע. אז התשובה נבראה, חז"ל מסבירים, לפני בריאת העולם. והגיהנום גם כן נברא לפני בריאת העולם. אבל האש של הגיהנום נדלקה ביום שני. ולכן לא כתוב בפרשת השבוע, ביום שני, והי ערב והי בוקר, יום שני, לא כתוב והיה הר כי טוב. כל הימים כתוב והיה הר השם כי טוב, והי ערב והי בוקר, יום ראשון. ביום שלישי כתוב פעמיים כי טוב. גם בשביל היום השני, כביכול, על הדברים הטובים שנבראו ביום שני. למה יום שני לא כתוב, מסבירים חז"ל, איך אפשר להגיד והיה הר כי טוב, בוראים משרפות של אושוויץ בעולם הבא, בשביל כל אלה שהלכו נגד השם ובגדו בו. אי אפשר לכתוב טוב על כזה דבר. אז לכן לא כתוב. אז כתוב, חז"ל אומרים שמשה היה רועד. כשהוא ראה מה הולך בגיהנום, החל משה רועד. היה רועד, נכנס ללחץ, פחד מוות. עד שלא אמר לו הקדוש ברוך הוא, תירגע, אתה לא תעבור שם, הוא לא נרגע. וזה קל וחומר אלינו. אנחנו לא נזכה להיות הלכלוך של הציפורן של משה בעוד 1,000 שנה. אבל אנחנו, כל אחד מאיתנו שענן. מה פירוש? אני שורה ראשונה ב-VIP. מה איתך אתה? לפני שנה הייתי בלס וגאס, עכשיו אני פה, לומד תורה כל ערב, מה? יש יותר צדיק מני? אני הייתי במועדון, ועכשיו אני נותן דרשה, יש יותר צדיק מני? אני הייתי בשבת ג'טסקי, עכשיו אני בא לבית הכנסת, עלית, יש יותר צדיק מני? יש יותר צדיק ממך, יש. עשית 5%. 10%. איך אדם יודע מתי הוא מגיע למדרגה גדולה? הרי כל אדם יש לו פוטנציאל אחר מהשני. לא כל אדם הוא אותו דבר. אמרתי פעם, משה ואהרון, כתוב שהמשה הוא הענק שבענקים. תמיד כתוב משה, לפעמים כתוב משה לפני אהרון, לפעמים כתוב אהרון הוא משה. לפעמים משה ואהרון,
אז חז"ל אומרים ללמדך ששקולים היו, שהם שקולים ברמה רוחנית. איך יכול להיות? הרי כתוב מפורש שמשה ענק מכל אדם. אלא מסבירים חז"ל, המדרגה של האדם לא נמדדת לפי מה שהוא נראה כלפי חוץ. האדם יראה לעיניים, והקדוש ברוך הוא יראה אל הלב, השם חוקר כליות ולב. יש לך שתי יהודים עכשיו, יושבים מולך. אחד נראה דתילוני, השני נראה חרדי מבני ברק. יכול להיות שהיום, נכון לרגע זה, הדתילוני בשמיים יותר צדיק מהחרדי מבני ברק. איך יכול להיות? פשוט מאוד. שהדתילוני הזה התגלגל לעולם אחרי הגלגול הקודם שלו, גלגלו אותו בהרצליה פיתוח. שם הוא התחנך, או באיזה קיבוץ בית השיטה, לא יודע, כן? שמה שמו אותו. הוא בא לעולם ברמה של 30% מוכן. מה פירוש? מהחיים הקודמים שלו הוא תיקן 30%, נשאר עוד 70% לתקן. אז גלגלו אותו איך שהוא מת. חיים חדשים, הניסיון מתחיל מחדש, זה כמו טסט חוזר. עוד פעם מחדש. עכשיו הוא עלה מ-30 ל-60. הוא במדרגה של 60. כמה הוא התקדם מאז שהוא נולד עד היום, נגיד 30 שנה הוא חי, התקדם 30 נקודות. מ-30 עלה ל-60. אז ב-30 שנה הוא עלה 30 נקודות. ההוא מבני ברק נולד 70, התקדם ל-80 בחיים האלה. יפה, התקדם עוד 10% במדרגה שלו. כלפי חוץ, מי נראה יותר חזק? אחד של 80 או אחד של 60? יש לה 80 נראה הרבה יותר, זה התורה, הכל אצלו קל, צ'יק צ'אק, תפילה, נשאר שעתיים בבית הכנסת, עוד קורא תהילים, השני כבר מת לברוח, עבודה, בעיות, פרנסה, חצי חצי. אז כלפי חוץ כולם אומרים, עזוב אותי מההוא, תן לי את זה. אבל בעיני השם זה לא בטוח שזה ככה. לכן כתוב בחז"ל, לעולם אדם לא ישפוט את חברו, עד שלא יהיה במקומו. מה אני צריך להיות במקומו? יש לי חוקים יבשים, מותר, אסור, מותר, אסור, לא? נכון או לא? אז אני עכשיו שואל, מה אכפת לי? אני צריך להיות במקומו כדי לדעת? גנבת, גנבת, חיללת שבת, חיללת שבת, אתה אשם, לא. זה שחילל שבת היה קשה לו מאוד. הוא כמעט הצליח, הוא נלחם בעצמו כל היום. בסוף הוא נשבר, בשעה האחרונה. השני, קל לו לשמור שבת, ובכל זאת נכשל. מי עונשו גדול הרבה יותר? זה שקל לו, זה כבר זלזול. זה שקל לו. מתי מעריכים את הצדקה שלך יותר? כשאתה עשיר או כשאתה עני? אני. אני מקריב את הנשמה שלו. מה, נתן 10 דולר, בזים לו. תן לי 10 דולר, לא מתבייש. 10 דולר זה שעה עבודה שלו. מה זאת אומרת נותן לך 10 דולר? שעה מהחיים נתן לך, מתנה. שעה זה 60,000 מצוות אם הוא היה בישיבה. לפי החשבון שהחפץ חיים עשה בלימוד תורה, שעה לימוד תורה שאתם באים פה כל ערב, שם היא שימח אותי מאוד, אמר שיש פה חבר'ה באים כל ערב מ-8 עד 9, כן? עכשיו זה כבר יהיה בווידאו, ואתם תראו את ההרצאות האלה בווידאו, וזה יחזק אתכם להביא עוד אנשים, ללמוד. שעה שאתם באים פה בערב זה 60,000 מצוות. כל השנה לא תעשו מה שאתם עושים פה כל ערב בשעה. שווה, וזה גם כיף ללמוד תורה. תאמינו לי שזה כיף. אתה תראה שתתחיל ללמוד, אחר כך תרצה שעתיים, אחר כך 4. זה בא עם הזמן. איך אומרים? עם האוכל בא התאבון. שמביאים לאדם שבע, ארוחה חדשה. לא עזוב, אנחנו מפוצצים. רק הגיע הסטייק, טעם טיפה. 3-4 דקות, הוא כבר פתח שולחן. מה קרה? עם האוכל בא התאבון. לפני שנסיים, רק נסכם כמה דברים שהשארנו פתוחים. ככה, קודם כל, הרמח"ל כותב, הורונו חכמים שהאדם נברא להתענג על השם וליהנות מזיו השכינה. זה כל תכלית בריאת האדם. שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. שומעים? איזה מילים. ומקום העידון הזה הוא העולם הבא. והעולם הזה הוא פרוסדור. מכאן באה המילה פרוסדור שאנחנו משתמשים בבית, פרוסדור, הולווי. זה בא מחז"ל. והעולם הזה הוא פרוסדור לעולם הבא.
והאמצעי להגיע לשם הוא המצוות. כמו מה? אדם נותנים לו מכונית, אומרים לו תגיע מניו יורק ללוס אנג'לס. קח $1,000 בשביל דלק, טולים, אוכל, שבוע נסיעה, סע. מה עושה האדם הזה? נוסע מייל, עוצר עם המכונית, מתחיל לצבוע אותה, להחליף את הטאפ, עושה סנרוף, בעל הפחח, סדרים, מחליף גלגלים, כל הכסף של המסע משקיע במכונית. בסוף נגמר $1,000. התקשר אליו הבוס, איפה אתה? הגעת כבר? לא, אני פה מעבר לכביש. מה עשית עד היום? טיפלתי במכונית. זה אנחנו. איך זה אנחנו? נותנים לך 70 שנה חיים פה. פרנסה, בריאות, חמצן, כל מה שאתה צריך כדי להשיג השגות. מה אתה עושה? העולם הזה זה המכונית להביא אותך לעולם הבא. מה השקעת את כל העמל שלך במכונית? מכונית, בית רוצה, עוד משהו, עוד טיול, עוד סטייק, עוד הבימה, עוד ברודווי. מה אתה מתעסק בהבל הבלים בכלל? אבל זה כל העניין של היצר הרע. אלוף העולם בתעתועים זה השטן. איך כתוב בברכת המזון? אומרים בסוף, נער הייתי וגם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לכם, נכון? אז שואלים מי אומר את זה? מי אומר את זה? מי דיבר את המשפט הזה? מי הראה מבריאת העולם ועד הסוף את כל האנשים? אז יש דעה שזה השטן אמר את זה. מאז שנבראתי, עד שהיום אני כבר שועל ותיק, כן? שועל ותיק, עוד לא ראיתי שמי שעמד בניסיונות, הקשבחו זנח אותו להנחות. לא קרה כזה דבר. אבל בני האדם תמיד נופלים במלכודת הזאת. אז תראו מה מסכם. אומר ככה, והשלמות האמיתית היא הדבקות בו יתברך. זה השלמות, השגת השלמות בחיים, להידבק בהשם. איפה זה כתוב? ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם. עכשיו מה זאת אומרת? הכלב גם חי, והוא לא דבק בהשם. הסיני בסין נשק את הרגליים של בודה, והוא גם כן חי. אוהד ביתר, בא בשבת עם גרעינים וסיגריה למגרש, וצועק ומקלל כל היום, הוא גם כן חי, והוא לא דבוק בהשם. אלא ברור, אמרנו את זה בסמינר, מה שכתוב בתורה, חיים לא לטעות, זה לא מדובר על חיי העולם הזה בכלל. זה לא, זה קיום, סתם, אתה עכשיו קיים כדי לעבוד במשימה. שהתורה מדברת על חיים, לרשת, לרשת, להרוויח חיים, זה הכוונה חיי נצח. אין מקום אחר שהתורה מדברת על חיים ומתכוונת לחיים בעולם הזה, אין כזה דבר. ואז מה התורה אומרת? השלמות האמיתית היא הדבקות בו יתברך, וזה מה שאמר דוד המלך. ואני קרבת אלוקים לי טוב, וכן במקום אחר, אחת שאלתי מאת השם. אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי. למה? לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. מי יכול לפרש את המשפט הזה? אף אחד. מה הפירוש האמיתי של המשפט הזה? מהלך מהלך, יש פה סודות, זה לא סתם מטאפורה, חיים נחמן ביאליק, כן לציפור השפן קיבל נזלת. זה לא אנשים ברמות האלה, שלא תטעו. דוד המלך רוח הקודש תמידית, רוח הקודש תמידית עליו. שומעים? אלא מה? שבתי בבית השם כל ימי חיי, אני עכשיו בארמון, הלוואי שאני אזכה להיכנס לישיבה. אנחנו, יש לנו ישיבה בחינם, לא רוצים. הוא יושב בארמון, רוצה להיכנס לישיבה. טוב, זה מוסר ראשון בשבילנו, כן? ומעלה, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. מה זאת אומרת? אתה כבר שבתי בבית השם. זה היה הבקשה הראשונה. נגיד קיבלת, הכניסו אותך לבית השם. אז מה עכשיו אתה אומר? לבקר בבית השם, אתה כבר שם. מה לבקר? אתה כבר בן בית שם, יושב שם. ועוד פעם, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. ביקור. אבל אתה כבר שם. קודם כל שאני אזכה לראות את האמת ואת המתיקות של התורה, לא כל אחד זוכה. וגם שאני כבר יושב שם, שכל יום אני ארגיש כאילו אני רק באתי לביקור.
כשאדם בא לביקור, ההתפעלות הרבה יותר גדולה מאשר אתה חי שם 50 שנה כבר. נכון או לא? אדם שיש לו וילה מפוארת 50 שנה, הוא מתלהב מהשנדליר, מהשטיחים, חול בעיניו. אבל אם רק נותנים לו את הוילה יום בחודש, איך העשירים מתלהבים מהטאונהאוס שלהם? 20 שנה יש לו טאונהאוס, הוא רק מחכה לוויקנד, ללונג וויקנד של ללכת לטאונהאוס. אני מדבר איתם, אני שומע מה הם אומרים. No, this weekend we're going finally to the Hamptons. הוא כבר זכה בלוטו. מה אתה מתלהב? יש לך בית פה הרבה יותר יפה בגרייט נק משם. שם זה ביקור. פה אני קבור כל החיים שלי. שם זה ביקור! זה דוד המלך. לבקר בהיכלות. אין להרגיש שזה ביקור חדש, טרי. כל ההנאות בעולם הזה שמותר לאדם לא לטעות, יש גם הנאות שכן מותר, לא צריכים לסבול. אנחנו ביהדות, זה לא כמו הנצרות. הנצרות המציאו דבר, לסיגופים, תעניות, לענות את עצמם. מה פתאום? הקומר לא מתחתן. מה פתאום? פרובו, הקדוש ברוך הוא אמר. הקדוש ברוך הוא אמר, אדם חי עם אשתו, מותר לו להתענג ממנה. כמה שיותר, אין שום בעיה, אין לו מגבלות. נכון, שהוא לא יהפוך לבעל חיים, כן? שיהיה לו מוגבלות. אבל מה שמותר, מותר. אל תהיה עכשיו צדיק הרבה. הולך, אוסר את מה שמותר. מה, איך אומרים בוידוי של יום כיפור? מה שיתרת, אסרתי. בשביל מה צריך הזה וידוי? יופי! אז אני יותר צדיק מהצדיקים. הם עשו רק מה שאסור, הם לא עשו. אני גם מה שמותר לא עשיתי, אני יותר צדיק מהם. תנדב, גיבור. לא. מה שמותר, מותר, חביבי. אל תהיה הקדוש ברוך הוא. אז מה עכשיו? איך הייתי פעם בשיעור של החכם, הבן דוד שלי בירושלים, חום אימים, 40 מעלות, לחות, רצח, בקרוונים. לא היה מקום בתוך הישיבה, אז יש קרוונים והם תופסים חום כמו תנור. אני עוד באתי עם ג'קט, פתאום נכנסתי לקרוון, חשבתי תוך דקה אני מתעלף. יושבים שם בחורים אמיצים, לומדים גמרא 3.25 שעות, צנעים לתורה, רועדים מרוב עושר. ויש איזה וינטולטור מצ'וקמק כזה, אתם מכירים את הוינטולטורים של הארץ? הוא מסתובב בתשלומים, טק, נתקע, עוד זז טיפה. אני עכשיו ישבתי הכי קרוב כמובן לוינטולטור, נתנו לי את הכבוד, ככה אני עושה, לא מרגיש כלום, חום רצח. אז אחרי שהרב אמר, נתן דברי מוסר, ככה מתחילים השיעורי גמרא בישיבות, אז קם איזה אחד אומר לו, אם ככה בוא נכבד את הוינטולטור, גזר עליי לגמרי, גזר דין מוות. אז אמר לו הרב, אל תהיה צדיק הרבה, זה כבר שחצנות, זה כבר גאווה, עזוב, סובלים כבר מספיק. למה הוא אמר, אני יודע שחם, בכל זאת התרכזו, אז אחד אמר, אם ככה, אז בוא גם נכבה, תבין, שיהיה עוד יותר שחר. אנחנו לא נוצרים, לא באנו לסבול, לסגף את עצמנו. והפוך, המקובלים אומרים שצריכים לשחד את היצר הרע. צריך לאכול, קצת לאכול, ליהנות מהטעם, צריך את זה, אדם צריך. אם אדם מונע, אם אדם מונע מעצמו כמה מתענוגות העולם הזה לגמרי, סופו שהוא מתמוטט נפשית, הוא נשבר, הוא לא עומד בניסיון. מה ההבדל בין אדם שנהנה מהעולם הזה במסגרת המותר לבין אדם שמחור לעולם הזה והוא גמור מבחינה רוחנית? הוא עבד של החומר, עבד של הסיגריה, עבד של הנשים, עבד של הכסף, עבד של המכונית שלו, כמו הקושים פה, 20 שנה עובד בשביל לקנות גלגלים לאוטו, ושם כזה רמקול, כל השכונה רואה שהוא עובר, והאוטו שלו, יש איזה אחד בלקווד, שעובד אצל החרדים, 7 שנים חסך בשביל לקנות BMW. וואו, פועל, שוטף כלים, נוסע ב-BMW של מנהל בנק, וזה החיים שלו, ולא אכפת לו להתחתן, כלום, זה אשתו, זה הוא בא לעולם. יש כאלה גם בינינו שהם ככה. אבל זה המציאות שלו. אתם יודעים, אתם יודעים, אחד סיפר בדיחה שאלה שנוסעים עם הג'יפ, אז אחד שאל, אומר, תראה, זה היה אחד מארלם שהוא נפטר, אז בבית קברות, שהבן שלו בא לקנות לו חלקת קבר, אז הוא אמר לקומר שם, אני צריך 7 חלקות. אז הוא אומר לו, מה אבא שלך? הוא קרים אבדול ג'בר? מה הוא כזה גדול? הנה קבר, מה?
אומר לו, לא, תכשיר לו מקום עוד שישה קברים. אומר לו, מה? אומר לו, קבר אחד בשבילו ועוד שישה מקומות בשביל הבוקסות שהרמקולים, הרמקולים שיש לו באוטו, הוא חייב לקחת את זה איתו לעולם הבא. אתה רואה אותם ברחובות, איך הם שמים, אתה לפעמים יושב ברמזור, בום, בום, כל השכונה, בשביל זה הם חיים. אין להם כלום, הם שמים גלגלים, כל הזמן הוא יוצא מהבית, מסתכל על האוטו, עושה ככה. זה החיים שלהם. ואנחנו לפעמים כמו תם נהיינו. אולי בסטייל אחר קצת, כן? איך אישה שקנו לה איזה תכשיט? חודשיים, כל רגע עושה ככה. איך אני אציג את עצמי היום בחתונה? אני אבוא מימין, אני אבוא משמאל, עושה ככה. הגמרא אומרת, האם מותר לנשים לצאת בתכשיטים בשבת? אז בזמנם אמרו שאסור. היום מותר, אבל אז היה אסור, החכמים לא יתירו. שואלים בגמרא למה? אז חז"ל אמרו, נשים עם כל היתרונות שלהם, יש להם כמה מגרעות, לא הרבה, אבל כמה. מה המגרעה העיקרית שלהם? שאם הם יצאו עם טבעת בשבת, מובטח שהם יוציאו את הטבעת כדי להתרברב לחברות. ותוך כדי ככה שהם יוציאו את הטבעת והם הולכות ברחוב ארבע צעדים, הם מטלטלות חפץ ברשות הרבים, שזה מלאכה שאסורה בשבת. לכן לא התירו ללכת בתכשיטים. למה? מובטח שהיא תוציא. למה? אז בשביל זה יש לה את התכשיטים. מה היא צריכה את זה אם לא בשביל זה? פרח פה, באוזן. בשביל מה שמים את זה? לכל דבר יש סיבה. אז באמת נסיים. משכנו קצת הרבה זמן, אבל עדיף ארוך. יום חמישי הבא גם כן יהיה שיעור, נכון? יום חמישי הבא? כן, אנחנו מתכננים, בעזרת השם, אם השם יעזור ואתם תשתפו פעולה, שאנחנו נעשה פה שיעור, עוד לא החלטנו אם כל יום שלישי או כל שבועיים. למה כל שבועיים? מה ההתלבטות? אם כל שבוע אנשים לא מספיק חזקים לבוא ללמוד, לא ירצו לבוא כל שבוע. או שהפוך, לפעמים זה הפוך, לפעמים שזה תדיר, אז באים יותר אנשים. תלוי. היה לי פעם בברוקלין, כל יום רביעי, שנתיים, עד אור הבוקר. באים חבר'ה באחד, עוד היו נכנסים חמולות. חזרו מהמועדות במנהטן, פתאום שמונה אנשים נכנסים, אחד בלילה. עד הבוקר, כל יום רביעי, מתשע בערב, עד אור הבוקר, צעקות, ויכוחים, משלים, הלכות, מה שאתה רוצה. והמון חזרו שם בתשובה. המון, עשרות משפחות של חרדים יצאו מהשיעור הזה. עשרות, חלק גרים היום במונסי, בקליבלנד, בארץ, בישיבות, ברוך השם. אז לפעמים יש ברכה, מתחילים משהו ויש סיוע משמיים. אם יהיה לנו סייעתא דשמיא ואתם תשתפו פעולה, נעשה כל יום שלישי. אם לא, אז כל שבועיים, גם כן משהו. אם לא יעזור, אז נעשה פעם בחודש. ואם לא, אז לא נעשה בכלל, ההפסד שלכם, לא שלנו. אנחנו מציעים את עצמנו, יש כאן כל יום כבר, יש כל יום, יש כאן מלמד שבא כל יום, כל ערב, נכון? משמונה עד תשע יש מלמד, לא עולה לך כסף. בזמנם היו משלמים כסף לבוא ללמוד. היה שומר בשער והיו צריכים לשלם הרבה כסף כדי להיכנס. היום מתחננים לאנשים, רק תבוא, נשלח לך נהג. יש בתי כנסת שהרבנים קמים שעה לפני התפילה להתחנן לאנשים לבוא להתפלל. העיקר לזכות את עם ישראל במצוות. איך אמר איזה רב היום, שמעתי קלטת, שהרב החבדניק הזה, הולצברג, זכר צדיק לברכה, שעזב את החיים שלו איפה שהוא חי בארץ ונסע למקום טמא כזה, מומבי שם, אין שם כלום, אין מדבר רוחני, וחי עם אשתו שם בבית כמו תחנת רכבת, כל רגע נכנסים, יוצאים, שכנים, אנשים, ישראלים, אנשי עסקים, זה רוצה להכשיר כלים, זה איפה יש כשר, זה ככה, זה ברית מילה, מרכז חברתי הבית שלהם היה. ובא, הוא מספר שאבא שלו אמר בלוויה, בשבעה, סליחה, אבא שלו סיפר למישהו דבר שזעזע אותי. הוא אומר, מרוב שהוא היה לו אהבת ישראל לבחורצ'יק הזה, מרוב שהוא אהב יהודים ומסר את כל כולו לעם ישראל, תראו מה זה מי כעמך ישראל, זה מדהים, ממש מדהים. צריכים אנחנו ללמוד ממנו רבע נהיה כמותו, מצבנו יהיה טוב. מה הוא היה עושה? הוא היה הרי מטפל בכולם, כן? אז הוא אומר, אבא שלו, שבליל הסדר כל הלילה היו מגיעים חמולות של ישראלים. אלה הגיעו מתאילנד, ואלה הגיעו מנודלי, ואלה הגיעו, כל אחד מגיע. מגיעים לליל הסדר, רוצים איזו שייכות ליהדות משהו. ישראלים שם בהודו.
שש פעמים הוא עשה ליל הסדר באותו לילה. כל סדר לוקח בערך שעה וחצי, שעתיים. שש פעמים מחדש הוא שתה ארבע כוסות, אכל מצות, חרוסת, קדש אורחץ, כפס, כל, גמר את הסדר, אך, יש לי יציקה בבטן מהמצות. כן, למה לא? זה ברכה ובטח. לא, זה כל ישראל ערבים זה לזה. הוא מזכה את הציבור, הם לא יודעים. החילונים האלה לא יודעים לברך ברכה, מסכנים. הם עם ה... אני יודע, בשביל מה הם הגיעו להודו? הם לא בדיוק באו מבני ברק להודו, כן? אז הוא עכשיו מזכה אותם, הם לא יודעים לברך, הם לא יודעים כלום, אז שיהודי לא יודע, אתה מברך בשבילו. זה נקרא מדין ערבות, כל ישראל ערבים. אדם גומר את הסדר, אני לא צריך לספר לכם איזה יציקה יש לו בבטן, הוא לא יכול לזוז מהכיסא. אז סדר אחד, ארבע כוסות, שלוש מצות שלמות, עגולות, חרוסת, סנדוויץ', עוד פעם, זכר להילל שהיה קורך, עוד כל השעתיים דיברת דברי תורה, שש פעמים בלילה, עד אור הבוקר. אז עכשיו תשאלו אותי, נו, אז איפה הצדק? אז איך הוא הלך ככה בכזה מוות אכזרי? אם הייתם יודעים מה המעלה של יהודי שמת על קידוש השם, הייתם רצים להתחלף איתו. משלמים הון להתחלף איתו. אין בכלל, כתוב בשיר השירים, דודי, כל פעם שכתוב דודי זה הקדוש ברוך הוא. דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. מה זה פה? הרי יש מלא קוצים. איך אומרים במזמור שיר ליום השבת? איש בער לא ידע וכסי לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב. מלא עשב, קוצים, איפה שאתה רק עולה, בלי סוף מחללי שבת, כל מיני עבירות הם עושים, מסתובבים כל פינה בלי כיפה. מה ההמשך של הפסוק? בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, כל אלה שעושים פעולות נגד השם, כל פינה בתקשורת, בממשלה, ברדיו, בטלוויזיה, כל פינה הם בשלטון, צצים, שמים להם לב, ויציצו כל פועלי אבן. מה ההמשך של הפסוק? זה, לא, זה הרבה לא שמים לב לדבר הכי חשוב, להישמדם עדי עד. למה הם צצים? אתם יודעים למה הם צצים? למה התקשורת ביד שלהם? למה הם שולטים בכספים במדינה? למה? בגלל שרגע לפני שהרשעים האלה עובדים לאבדון עולם, יש לכל אחד מהם קצת מצוות. הניח תפילין בבר מצווה, פעם אחת, יש על זה שכר גדול. צם בכיפור עד גיל 17 נגיד, אז יש איזה ארבע ימי כיפור שמגיע לו שכר. נתן איזה דולר פה ושם, מגיע לו שכר. עשה שלום בין חבר שלו לאשתו נגיד, מגיע לו שכר. התפלל פעם בחיים באיזה שבעה של מישהו, ביקשו ממנו לבוא להתפלל, התפלל, הסכים. חילונים עושים מצוות, זה לא שהם ריקים לגמרי, יש להם מצוות, אחד יותר, אחד פחות. אז השם צריך לשלם להם. אז איפה הוא משלם להם? בעולם הזמני. כמו שהמצוות שלהם הן זמניות ומקריות, השכר שלהם בעולם הזה, כי את העולם הזה הם מחשיבים. לא אכפת להם עולם הבא, רוצים העולם הזה, רוצים. רוצים עכשיו, מזומן. בגלל זה הם לא שומרים מצוות. אז אומרת התורה, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. שיש חס וחלילה גזרה על אלפים של יהודים למות, מה עושה הקדוש ברוך הוא? לוקח את כל האלפים האלה שהיו צריכים עכשיו למות, ומחשב כמה הרמה הרוחנית. הרמה הגשמית לא מעניינת כלום, גם לכלב יש גוף, זה לא כלום. כמה שווה כל חילוני? זה שווה 20 גרם, זה שווה 50 גרם, זה שווה קילו, זה שווה 7 קילו. מחבר את כולם מבחינת מצוות. מה עכשיו אני עושה? אני הורג 1,000, שזה בסך הכל 1 טון של מצוות? לא. יותר מדי משבר יהיה עכשיו בעם, לוקח צדיק או שניים, כנגד כולם. אבל הצדיק או שניים הם לא שעיר לעזאזל חלילה, לא לטעות. הצדיקים הקדמונים היו מתחננים למות על קידוש השם, מתחננים. איך רבי עקיבא? רבי עקיבא היה קורא קריאת שמע והרומאים סורקים את בשרו במסרקות של דם, של ברזל, בין 120 שנה. זקן מושלם, חכם, בעל תשובה, התחיל ללמוד תורה בגיל 40. 80 שנה עבר את כל החכמים. איך אומרים? ארבעה נכנסו לפרדס, היחיד ששרד זה הוא. העמיד 24,000 תנאים קדושים.
לא היה אדם שהשיג כל כך הרבה בפרק זמן קצר כמו רבי עקיבא, אף אחד, אפילו לא משה עם כל כבודו. רבי עקיבא הוא היהודי האולטימטיבי, המושלם מכל הבחינות, וגם נהיה מיליארדר בסוף חייו. משישה מקורות שונים, הגמרא מסבירה איך הוא התעשר גם כן, שכל חייו הוא היה רוב חייו עני. בקיצור, הוא עומד שם, עומדים כל התלמידים שלו, והם יודעים קבלה מעשית, לא קבלה בשביל העיתונים. קבלה מעשית, פירושו, הם יודעים להגיד את השמות המפורשים, והגויים האלה ברגע יהיו פחם. ברגע. רק זה לא כל כך פשוט שמותר לך להתערבב בבריאה. צריך לראות. אומרים לו תלמידיו, עקיבא, עד כאן. די, בסדר, עמדת בניסיון. קווים של דם, בן אדם בן 120, סורקים. והרומאים צוחקים, לא צריך לספר לכם מה הולך שם. אמר להם רבי עקיבא, כל חיי אני אומר שמע ישראל ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, שאני מצעיר כל יום שלוש פעמים לפחות לקדוש ברוך הוא שאני מוכן להוכיח לו את אהבתי ואת הערכתי אליו, ושאני מוקיר טובה על ידי שאני מוכן לתת לו את הכל, אותי, את החיים שלי, את הכסף שלי, את הכל, את כל כולי, בלי שום חשבונות. איך הייתה איזו אישה אחת בשואה, הילד שלה התרסק לנגד עיניה, רצחו אותו, אז היא הייתה עומדת, מחבקת אותו, אומרת, ריבונו של עולם, עד היום היה קשה לי לקיים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, כי אהבתי את הבן היחיד הזה. עכשיו, סוף סוף, אני זוכה לקיים, לאהוב אותך בכל לבבי, בלי עוד מישהו. רק אתה. היה קשה לי, אהבתי אותך וגם אהבתי אותו. עכשיו סוף, מה היא חושבת? במקום לפקוד, הבן שלה מת, היא אומרת, ריבונו של עולם, עכשיו סוף סוף זכיתי לקיים, מה זה ואהבת את השם אלוקיך? כמו שצריך. אז רבי עקיבא אומר להם, כל חיי אני אומר ומצעיר שאני אוהב את השם ומוכן למות על קידוש השם, הרי מה זה שמע ישראל ואהבת את השם אלוקיך? זה ציווי. ועכשיו שבאה הזדמנות לידי, אחמיצנה, סוף סוף זכזיקו אותי משמיים, היה זה אחד, רבי שלמה מולכו, לפני 500 שנה בתקופת האינקוויזיציה, אז עם מחשימם הנוצרים, היו הרבה יותר אכזרים מהמוסלמים של היום, הרבה יותר. הם היו תופסים את היהודים, שמים אותם במרתפים של הכנסיות הגדולות, וקוראים אותם עם מנופים, עם חבלים לחצי, פושרים לו את הידיים ואת הרגליים, ומסובבים גלגלים עד שהגוף היה עמוד השדרה מתפרק, חתיכות, חתיכות, בום! פוצץ, יוצא הלב, יוצא הדם עם מחשימם. היפה נפש האלה, עם הדת הטיפשית הזאת שלהם. ככה היו עושים. והוא היה נסיך, מהאנוסים, מיוחס אצל כל השרים של הגויים. ידעו שהוא מהאנוסים, יעני הוא גוי. בפרלמנט. והוא התחיל ככה לשמוע שהוא יהודי במקור, התחיל לרוץ וזה, ולאט לאט חזר בתשובה, והלך התגרה בהם כדי שיהרגו אותו, והרגו אותו בכיכר העיר. והחכמים, רבי יוסף קארו, זה היה בתקופת השולחן ערוך, היו יושבים ובוכים מקנאים בו. איך זכית להיכנס לעולם בתור קדוש? מאיפה אתם חושבים הערבים למדו את המושג הזה שהיד? מאיפה בא להם כל הרעיונות שלהם? מייתנו, מת על קידוש השם, רק הם טיפשים. קום לעשות מצווה, הם עושים עבירה. חושבים שזה על קידוש השם, זה חילול השם. השם אמר לא לרצוח. הם לא מבינים, לא יודע, לא יודעים לקרוא, לא מבינים שפה פשוטה, אז הם עושים הפוך. אבל מי שזוכה למות על קידוש השם, זה מדרגה גדולה. לכן בעזרת השם, הלוואי שאנחנו לא נצטרך למות. שנחיה ונוכל טוב ונשן טוב. העיקר שלא נהיה מכורים לחומר ולשטויות. ולעגילים, ולקוקו, ולג'ינס, ולחור בברכיים של הג'ינס, ומיטה מזרון $2,000, ומכונית, אגה מיוחד, וגג נפתח, ומערכת הכי טובה בעולם. עם כל הכבוד לצעצועים האלה, לא עבור זה באנו לעולם, אלא באנו כדי לקדש שם שמיים ברבים, ולעבוד על עצמנו. איך הרמח"ל אומר? שהאדם ידע מה העמל האמיתי בחיים, ויגיע למדרגות גדולות, ואי אפשר לעולם להגיע לשום מדרגה בלי לימוד תורה כל הזמן, והגית בם יומם ולילה, כל הזמן. אם לא, אתה מנותק מהשם. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל
לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.